והעיר עם הכי פחות התקפי לב זה בני ברק. ומעניין שרוב תושבי בני ברק על המפה הם נחשבים עניים. אברכים, מזכורת זעומה, דירות קטנות, לא שעכשיו חיים חיי פאר. אז יצא שבאמת רואים שהתורה היא מרגיעה את נפשו של האדם. הדאגות, הצרות, כל הדברים האלה, שמרבה נכסים, הרבה דאגות, הלחצים גומרים על האדם. גומרים על הלב של הבן אדם. כידוע לכם, לצערנו הרב, המצב שלנו לא כל כך טוב כרגע. מתקרבים כבר ל4 חודשים של טרור ולא מצליחים. ההבנה הזאת של ההבנה הזאת של כוחי ועוצם ידי היא פושטת רגל. כל ההבנה הזאת שיש על מי לסמוך, שיש ממשלה, שיש צבא, שאמריקה יעזרו, שיש מרגלים, יש שבק, יש מוסד, יש הייטק, יש לנו אמצעים טכנולוגיים, כל מיני סיפורים שסיפרו לנו 40 שנה, הכילו אותנו בלוקשים. אז רואים ששום דבר מזה לא שווה עד כדי כך, כדי להציל את עם ישראל חס ושלום מצרה גדולה, רואים? אז מצד אחד זה קצת מייאש, זה מאכזב מאוד, כי חשבנו שיש על מי לסמוך. מצד שני זה נפלא, נפלא, שהיום סוף סוף כולם מבינים, כולל השמאלנים, שחלקם אויבים הכי גדולים של עם ישראל, שכבר הבינו כולם, שכבר באמת אין על מי לסמוך. רק מה ההבדל בינינו לבינם? שהם לגמרי איבדו תקווה. אין על מי לסמוך בכלל, ואנחנו התקיים בנו הנבואה במסכת סוטה, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. עכשיו זה דבר גדול, כי ברגע שהגענו למצב שעכשיו הבנו שאפשר לסמוך רק על השם, אז מפה תצמח הישועה. מפה תצמח הישועה. למה הדבר דומה? יש לאבא איזה בן בעייתי, בורח, חוזר, בורח, חוזר, מסתבך עם המשטרה, סמים, כנופיות רחוב, עוד פעם חוזר הביתה, עוד פעם בורח, עוד פעם מורד, עוד פעם חוזר. כל פעם מוצא מישהו אחר להתעלות בו, פעם אצל השכן, פעם איזה חבר לקח אותו, פעם ישן באיזה אוטובוס, כל פעם מסתדר איכשהו ברחוב, ממשיך למרוד. בסוף שכבר סגרו בפניו כולם, אין יותר חברים, אף אחד לא מציע לו, אין לו איפה להיות יותר. אז הוא חוזר ככה מבויש, אבל וחפוי ראש לביתו של אביו. אומר לו, תשמע אבא, הגעתי למסקנה שרק אתה יכול להציל אותי. אומר, או, עכשיו אתה מדבר. עכשיו שחזרת ואתה מבין שאתה לא יכול לעשות את זה בכוחות כל מיני ארכי פרחי, עכשיו אני אעזור לך עד הסוף. וזה מה שיקרה בסוף. אנחנו סוף סוף הבנו שבאמת אין על מי לסמוך. נשאר לנו עכשיו רק דבר אחד, להתפלל, לפקוט, לעשות תשובה, להתחנן על נפשנו ולקוות לטוב. ואם לא יהיה טוב, ואם לא יהיה טוב, אם כבר נגזרה גזרה בראש השנה, לא עלינו, שיהיו דברים הרבה יותר גרועים מה שראינו עד היום. מה יהיה? גם זה לטובה. כן, צריכים להאמין בזה בלב שלם, גם זה לטובה. ואם חס וחלילה נמות, גם זה לטובה. לפחות שנזכה למות מתוך תשובה. שיהיה לנו עולם הבא. הרי כל המטרה פה זה להגיע לעולם הבא, נכון? אז נגיע עכשיו, או עוד 20 שנה, יש כל כך נפקא מינה? לא. העיקר אם נגיע. אם נגיע לעולם הבא או לא. אתם יודעים למה הדבר דומה, שזה אמא באמריקה, היא עכשיו שולחת את הבן שלה לישיבה הכי טובה בירושלים, לבחורים. התקבל. בחינות, זה התקבל. וואו, איזה כבוד גדול. עכשיו שהוא עומד לעלות על המטוס, מה קורה לאמא? בחיות, היא גמורה, היא לא אוכלת יומיים, את כל כך שבורה. אני לא אראה אותו עכשיו 6 חודשים עד פסח וזה. אומרים לה, אבל מה? הוא הלך למקום טוב. הלך למקום טוב. אף על פי שהיא יודעת שהוא הלך למקום נפלא, מה עדיין היא בוכה?
על מי היא בוכה? על עצמה, לא עליו. אני אתן לכם דוגמה, הבנים של הבבא סאלי. הבנים של הבבא סאלי ביום שהוא נפטר, בכו עליו או לא? בטוח שכן. על מה בכו? מה, לא ידעו שהוא הולך עכשיו למדרגות הכי גבוהות בעולם הבא, כזה קדוש עליון? עבודה שהם עבדו. אתם מבינים מה אני אומר? על מי אנחנו בוכים באמת? בוכים על עצמנו. נשארנו יתומים ללא הקדוש, ללא הצדיק. אבל עליו יש באמת על מה לבכות? יש לי איזה רב אחד ידיד בניו יורק, שהנכדה שלו בגיל 17, לא עלינו, קיבלה את המחלה, בגיל 17. כעבור כמה חודשים היא נפטרה. ילדה צדיקה, צנועה, דתייה מאוד. לא הספיקה להגיע לגיל 18. אז כמובן, כל המשפחה שבורה, הוא גם לקח את זה מאוד ללב. אז אחרי איזו תקופה של כמה שבועות מאז שהיא נפטרה, שכולם גמורים, היא באה לו בחלום, אומרת לו, סבא, למה אתה סתם בוכה עליי? כל כך טוב לי איפה שאני, למה אתה מצטער? מה? אני מאוד שמחה. וראה, הייתה זוהרת מאור. אז פתאום התהפך הכל, פתאום חזר לו הכיף לחיים. חזר לחייך, חזר לחיות. מה ראינו בזה? שזה הכל עניין של הבנה. ברגע שאתה מבין, אז אין מה לפקוט, מה אתה בוכה? יש אחד אמר לי, יו, איראן יהיה להם פצצת אטום. זהו, בטוח יהיה להם. נמנו, ואם יהיה להם, אז מה יקרה? אומר, מה, הם יראו עלינו טיל. יש להם כבר טילים בליסטיים. נמנו, ואם יראו עלינו טיל, אז מה יהיה? ואז כולנו נמות. נמנו, ואם נמות, אז מה יהיה? אז הוא נתקע כבר. אמרתי, אז מה אתה רוצה? יכניסו אותנו לגן עדן יותר מהר, מה? הרי אם זה מה שהשם רוצה, הוא צריך את איראן. מה אתה כל כך אכפת לך מאיראן? אני לא מבין. אם השם רוצה שחלילה העולם ייגמר, אז הוא ייגמר העולם, איתם בלעדים. יבוא לך איזה כוכב ממקום אחר, חתיכה ענקית ממנו תישבר, בום, תפגע בכדור הארץ ותפרק פה את הכל. אתם יודעים, יש כוכבים פי אלף יותר גדולים מכדור הארץ, לפעמים מתנתקים מהם אסטרואידים בגודל של יותר ממדינת ישראל. תאר לך עכשיו חתיכת אדמה, בגודל של מדינת ישראל, בום, התנתקה מאיזה כוכב, והיא יורדת עכשיו בחלל, מגיעה לכיוון כדור הארץ, והיא עוברת ליד, לפעמים לסערות, זה גורם לסערות. מה זה כל ההוריקנים האלה? וזה, זה, הרבה פעמים זה מזה. אז אם זה טיפה ילך אחוז אחד שמאלה או ימינה, בום, מפגע. אם מפגע, הכל מתרסק בשנייה, ואת צריך פצצת אטום, מה? יהיה לי, אני לא יאר, זה בסופו של דבר, זה דברים שהקדוש ברוך הוא מחליט. גם מלכים ואנשים שהם ראשי קהילות וראשי ישיבות וראשי בתי כנסת ומפקדים של צבא וראשי ממשלות, הקדוש ברוך הוא שולט במידה מסוימת בבחירה שלהם. כתוב לב מלכים, לב שרים ומלכים ביד השם. אבל אתם יודעים, הפסוק לא מתחיל בזה. לפני זה כתוב, לפני זה כתוב, פלגי מים, פלגי מים, לב, שרים ומלכים ביד השם. מה זה פלגי מים? מה זה שייך עכשיו למלכים? פלגי מים. מה זה פלגי מים? איך שהמים משוטטים להם בשבילים, אז זה מה שהפסוק מדבר. אבל איך קפצת עכשיו מפה ללב מלכים? מה הקשר? התשובה היא, איך היו בזמניהם מביאים מים לשדות? יש לך עכשיו נחל, אתה צריך להביא מים, או מהנילוס, אתה צריך להביא מים עד לשדה שלך, נגיד 10 קילומטר. איך תביא מה? תתחיל להביא פחים מלאים במים, אתה צריך 1,000 אנשים שיביאו כל אחד לי, גם לא תגמור. זה עבודה של חודש, זה לא שייך. אלא מה היא? היו עושים תעלות, חופרים שוחות כאלה, תעלות, ככה, ושאר המים קצת, הנער עולה על גדותיו, אז הוא נכנס בשבילים, ככה הולך, וכמו חשמל, כמו מים בצינורות, רק זה הולך, ככה, איך שהתוות לו.
ומגיע לשדה ומציף אותה. או שמגיע לאיזה בריכה ליד השדה ומשם כבר קל לפזר. אז אומר לך שלמה המלך, כמו שפלגי מים לא בוחרים לאן ללכת, הם הולכים איפה שאתה אמרת להם ללכת, אין להם בחירה משל עצמם, כך הלב של המלכים והשרים וכל מי ששולט על ציבור גדול. היום ראש הממשלה יש לו דין כמו של מלך היום, הוא מחליט על עם שלם, מה יהיה להם, מה לא יהיה להם. רואים שהקדוש ברוך הוא מתערב בבחירה שלהם. שני דברים הקדוש ברוך הוא מאוד לא אוהב לעשות. אחד זה להתערב בבחירה של בני האדם, ושתיים, להתערב בחוקי הטבע. ללכת נגד חוקי הטבע. זה השם מאוד לא אוהב לעשות. הרמב"ן אומר, גם כשהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות נס גלוי, הוא דואג לשבש את זה בדרכים טבעיות. למשל, עכשיו הוא רוצה לפתוח את קריאת ים סוף, נכון? פתאום הוא מביא רוח קדים, רוח חזקה, אוריקן, ככה, שערה ענקית והים נפתח. למה? שיגידו השמאלנים, זה היה שערה רצינית. אם יהיה שקט ונעים והכל שמש ונחמד ופתאום הים נפתח, אין מה להגיד. אבל אם יש רוחות, עצים נופלים, שיטפונות, אוריקנים, פתאום מתגלה יבשה בתוך הים, והולכים, זה שערה בטבע. זה קורה אחד ל-5,000 שנה. הניסים קוראים אחד ל-5,000 שנה. לא, השמאלנים יגידו, זה משהו נדיר. לא, הם תמיד ינסו לתרץ בדרך הטבע. איך יודעים שבזמן המן, עוד מעט פורים, בזמן אסתר והמן לא היה שמאלנים בעולם, מי יודע איך יודעים? בתוך המגילה, עוד מעט נקרא את המגילה, לא איש ימיני, איש ימיני זה היה אחד איש ימיני וכנגדו היו הרבה שמאלנים. גם היום יש איש ימיני, יוסיאן פה, שמעתי, הוא גר פה. איש ימיני ויש לידו 5,000 שמאלנים, מה זה עוזר לנו שיש איש ימיני? אבל איך יודעים שבזמן המגילה לא היו שמאלנים? פשוט מאוד, תחשבו, אסתר נלקחה לבית ארמונו של המלך אחשוורוש. 5 שנים משם, והיא לא מגדת את עמה ואת מולדתה. שואלים אותה, גברת אסתר, מאיפה באת? איך אומרים בפרסית? אז קוג'או מדי. מה היא אומרת? נמי דונם. עזבו אותי, אל תכנסו איתי לפוליטיקות. ככה 5 שנים, כולם מתים לדעת, מאיפה זאת היא צצה? מאיפה את? מהודו? את באי, את מעט, לא אומרת, אינה מגנת את עמה. אם היום היה כזה דבר, 50,000 שמאלנים היו עומדים בתור להיכנס למלך להלשין. הדתייה הזאת היא שמה ואנחנו לא נלשין? למה הם ירצו להלשין? לתפוס קשרים עם המלך. אם אתם זוכרים, הנבל שגנב לנו פה את השלטון לפני איזה שנה, החליט ללכת לטוס בשבת, לפגוש את פוטין. חיפש כבוד. וואו, אני נפגש עם פוטין, האיש החזק בעולם. אחר כך נסע לפגוש את ג'ו הישנון. מכירים את ג'ו הישנון? הגיע לג'ו הישנון. התחיל ככה להתחנף אליו, ואיך אומרים, מיסטר פרזידנט, והוא תפס חרופ. 5 דקות יושן, נוחר, וזה הרודף כבוד, הארור הבוגד. ככה מתחנף אליו בזמן שהוא רדום בכלל, ככה הוריד את הראש, יצא לשנצור. למה? חז"ל אומרים, כל הרודף אחר כבוד, כבוד בורח ממנו, הפוך, הוא משיג ביזיונות, שים פה, תודה. הוא מקבל ביזיונות, איזה אחד אמר לרב, זה לא נכון, הנה אני בורח מהכבוד, ואף פעם הכבוד לא רודף אחריי. כתוב, מי שבורח מהכבוד, אני מבוא. אומר לו הרב, אתה יודע איך אתה בורח מהכבוד? רץ 4 צעדים, מסתובב, נו איפה אתה? למה אתה לא רודף אחריי? זה נקרא רודף אחריי. קיצור, כל אחד מאלה הרודפי כבוד, בסוף הקדוש ברוך הוא משפיל אותם עד עפר. זה ידוע, משפיל גאים עד הארץ.
אתם אומרים את זה בתפילה כל יום, לא יודע אם אתם שמים לב. מה אומרים? אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיעה, ינסה שופט הארץ. מתי שופט הארץ יתרומם למקום הראוי לו? עכשיו, לצערנו, כבודו מתפלש באפר. מבזים אותו, שונאים אותו, שונאים את התורה שלו, שונאים את בניו, שונאים את רבניו, שונאים את נביאיו. מתי כבודו של בורא עולם יתעלה לכיסא, לכיסא העליון, שכולם ידעו ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? מתי? המשך הפסוק, ינשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. שהקדוש ברוך הוא יקבור את כל הגאים, את כל השונאים, את כל אלה שנלחמו בעמו, שיקבור אותם אחד אחד ויקבלו מה שמגיע להם, אז כולם יבינו מי זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, יש אנשים שיש להם קושיות, הם אומרים, מה זה, איפה השם היה פה, ואיפה הוא היה שם, ואיך זה ככה, ואיך הוא נתן, ואיך הוא... קושיות מבלבלות את האנשים. אבל ביום ההוא, כל יהיה ברור. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, תראו, אתמול קראנו בשבת, והיא בשלח פרו. קטע קצת מוזר, כי באמת לצאת ממצרים ולהיכנס לארץ, זה הליכה של שבוע מקסימום. הולכים ישר, אין ים. אין ים. בין מצרים לארץ הולכים ישר. לא צריך, עוד פעם, ממצרים מגיעים לגבול, נכנסים, סיני, זה, עד שאתה מגיע לאילת, כל המקומות, אבל אתה לא חייב לעבוד בחיים, יש יבשה. תסתכל במפה, יש יבשה רצופה, מי צריך להיכנס למים? למה לי להיכנס למים במקום שיש לי יבשה רצופה? אלא, אצל הקדוש ברוך הוא, יש כללים. כללים, כמו שאמרתי לכם, הרמב"ן אומר, השם מחביא את הניסים בדרך הטבע, מלביש אותם בטבע. ויש לו גם כללים, והוא מאוד לא אוהב לעבור על הכללים האלה. למשל, כל ראש השנה הוא גוזר גזרות על אנשים, על ערים, על מדינות, על העולם כולו, יש גזרות. זהו, שבח הוא חותם, מדינה זאת וזאת, רעידת אדמה, 70 אלף מתים. בתאריך כך וכך, עד תאריך כך וכך. הכל נרשם, בום, חותמים, נגמר. על כל אדם ואדם, מה יעלה בגורלו, הכל נכתב, זהו זה. היה כמובן עד יום כיפור זמן לתקן, קצת גם עד הושענא רבה, וזהו, נגמר הסיפור. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא חתם על מדינה אחת, טרגדיות. ועל מדינה שנייה הוא לא חתם. אי אפשר עכשיו לצרף גם את המדינה השנייה לטרגדיות. זה לא עובד ככה, זה צריך לחכות לראש השנה הבא. שיפתח מחדש הדין, כמו שיש לך דיון בבית משפט. אתה רוצה עכשיו להוסיף עוד תביעות. נכון? אומרים לך בסדר, תחכה לדיון הבא. לא, לא, עכשיו, היום. אין כזה דבר היום. יש לך עוד חודשיים דיון. עוד חודשיים דיון, תגיד לשופט מה אתה רוצה להוסיף לתביעה. מובן, כן? אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני אוציא את בני ישראל עכשיו באופן ישיר ממצרים לארץ, מי מחכה להם בעזה? הפלישתים. הפלישתים זה עם אכזר, עם רציני, עשה לנו הרבה צרות בהיסטוריה. עכשיו הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אם הם יראו את הפלישתים, הם ייכנסו ללחץ. שהפלישתים מחכים להם למלחמה, וירצו לחזור לאן? לגטו באושוויץ. ירצו לחזור, יגידו, מה עכשיו? מה, אנחנו באנו ללחם? תחזיר אותנו למצרים. מה מצרים? הייתם מחנות עבודה, עדיף. מה עדיף? למות פה במדבר? לפחות שם היה לנו קישואים, אבטיחים, גונדי. היה מה לאכול. אני לא מבין, מה הולך פה? מה? זה נשמע לי ליצנות. הרגע הקדוש ברוך הוא הצליף במצרים, בום, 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 חיסל אותם תוך שנה, גמר להם על הצורה. מה הבעיה? אתם רוצים להילחם בבניי, גם עליכם נוריד איזה כמה סתירות, ואתם תבינו מהר מאוד שתברחו למאורות שלכם, לבונקרים שלכם. מה הבעיה? אתם רוצים לפתוח במלחמה עם בניי, גם בכם נטפל. עד רבה, אני עכשיו במומנט של ניסים. עוד נס, פחות נס, מה נפקמינה? אנחנו כבר עכשיו במצב
שרואים שנה שלמה ניסים גלויים, אז יהיה עוד נס גלוי. ירדו ברקים מהשמיים, ישרפו איזה 10,000 פלישתים פלסטינאצים, וכולם יבינו והם יברחו. זהו. נכון או לא? מה, אז ממתי יש לך הוא פוחד עכשיו? מה קרה לו? מה? נגמרו לו הטילים? הוא צריך לבקש מג'ו הישנון שישלח אונייה עם קצת פגזים? מה קרה? גרש ברוך הוא, מה הוא נלחץ מהפלישתים? ברור לכם שזה נשמע ליצנות, לא? אלא מה? בראש השנה לא נכתב שהמצרים, שהפלישתים יהיה להם 10,000 מתים. זה לא נכתב. אי אפשר מעכשיו לעכשיו, זה לא עובד ככה. הכל הולך לפי דין תורה. אז כיוון שלא נכתב, אז יהיה בעיה. אבל יש עוד בעיה. מהי הבעיה הנוספת? שיצחק עשה ברית עם אבי מלך, מלך פלישתים. הרי יצחק גר שם. יצחק גר שם. והוא עשה ברית עם אבי מלך. קרתו ברית, שלא יזיקו אחד לשני. אז כיוון שיש עכשיו ברית, ועל הפלישתים לא נגזר, אז לכן הקדוש ברוך הוא לא רוצה להתנכל לפלישתים, אבל לי עדיין קשה. יש ברית, אבל אם אתה מפר את הברית ויוצא להתקיף אותי, זה הגנה עצמית, self defense. יש לנו את הזכות להגן על עצמנו, למרות שאף אחד לא מסכים, אבל יש לנו. אתם מבינים מה אני אומר או לא? אז אם הם יצאו, אם הם ישתקו, נעבור ולא נפגע בהם. קראתנו ברית. אבל אם הם יצאו לקראתנו, תן להם אחת ונגמור את הסיפור. אז מה הסיבה? חשבתם מה קורה פה? כל מה שאמרתי לכם תשכחו. זה הכל היה רק באהבה אמינה. יש לזה בכלל סיבה אחרת לכל זה. יש כלל בעולם, ככה השם ברא את העולם. כל המהלכים של הקדוש ברוך הוא, זה הכל תגובות למהלכים שלנו. כמו שכותב הרמח"ל בספרו הקדוש דרך השם. ספר דרך השם מסביר את כל הגלגלים, כל הבריאה, איך הכל עובד, מהלכים, הממונים. אחד הדברים העיקריים בספר הזה, שהוא נפלא באמת, למי שרוצה קצת להבין לעומק מה הולך פה בעולמות, שכל מה שבאמת אנחנו מקבלים משמיים, זה הכל רפלקשן, זה, איך אומרים רפלקשן? תגובה של מה ששלחנו לשמיים, מאבדים את זה שם, וזה חוזר אלינו. כמו קרן אור שפוגעת במראה וחוזרת, או כל מיני דברים מסוימים שאתה יורה וזה חוזר, כמו השוטר עומד לך בכביש עם האקדח, האקדח פוגע במכונית, חוזר אליו, אז הוא יודע לפי זה את המהירות. כל מה שאנחנו עושים פה, הכל עולה לשמיים, מיד מאבדים את זה בשמיים, וזה חוזר לנו או כשפע, או כאור גדול, או כחושך נורא, כגזרות נוראיות, תלוי מה שלחנו. לכן אם אדם שולח טומאה ורשעות וכל מה שאנשים עושים היום, נהיה לו חושך גדול בנשמה. חושך גדול, הוא רואה מישהו מניח תפילין, משתגע, רוצה להרוג אותו. מה זה שייך עכשיו? הרי אתה רואה את הערבי מתפלל עכשיו על השטיח שלו באמצע הכביש, זה לא גורם לך לכעס. אז אכפת לך איזה נער שם תפילין, מה זה נוגע לך? אתה בז לתפילין, הבנו. לך לא תסכים לשים, בסדר, גם זה הבנו. מה זה הורג אותך כל כך? תשובה, חושך גדול בנשמה יש לו. ממה בא החושך? מעבירות. עבירה גוררת עבירה והחושך הולך ומתגבר. אז אותו דבר פה, כיוון שהקדוש ברוך הוא כל מהלכיו זה מידה כנגד מידה, הוא גזר שהמצרים חייבים למות במים. חייבים, למה? כי הם הרגו אותנו במים. זרקו את התינקות למים. כיוון שנגזר שהם ימותו במים מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא חייב עכשיו שאנחנו נלך לכיוון המים, לא לכיוון הפלישתים. בכלל המים רחוקים, מי שיסתכל במפה, הם בכלל לא בדרך לארץ. ולא לשכוח, אז עוד לא נגזר שנהיה 40 שנה במדבר. הרי רק אחרי חטא העגל והמרגלים וכל זה, שאנחנו נמאס לו מאיתנו, ואמר, אתם יודעים מה, הדור הזה שיצא ממצרים לא יזכה להיכנס.
אני אמשוך אתכם בסיבובים, בכל מיני עצירות במדבר, עד שהדור הזה ימות. והדור החדש שכביכול נולד כבר במדבר, הוא ייכנס לארץ, מלבד יהושע וכלב. זאת אומרת, כל אלה התבזבזו במדבר. אתם יודעים, כל שנה בתשעה באב היו חופרים קברים, נכנסים, שוכבים בתוך הקבר, ומחכים עד סוף תשעה באב. 24 שעות, שם לו קצת מים לידו, והוא שוכב ומתפלל, ריבונו של עולם, תן לי עוד שנה חיים, תן לי עוד שנה. בשנה הקודמת 15,000 מתו, 600,000, לחלק ל-40 שנה, בתשעה באב הם היו מתים, ככה חז"ל אומרים. לא היו מתים קצת פה, מחר עוד קצת, שבוע הבא קצת, כי זה טבע. שהם לא רצו שימותו בדרך הטבע. רצה שידעו כולם שנגזרה עלינו גזרה בתשעה באב. אתם בכיתם בחייה של חינם, ואני אדאג שאתם תפקו בחייה לדורות. והדור הזה לא יזכה להיכנס לארץ. ואיך הם ימותו? כל שנה 15,000. כמה באמת מתו בסוף? כולם, חוץ מ-15,000 אחרונים. 585,000 מתו. ה-15,000 האחרונים קיבלו חנינה. למה? בגלל שכל אלה שהתפללו ב-39 שנים לא התפללו בלב נשבר באמת, כי היה להם הווה אמינה, הסיכויים שאני אמות הם לא כאלה גדולים, כי הנה, לא כולם מתים, אבל אחרי שכבר כולם מתו, ה-15,000 האחרונים ידעו שבטוח הם מתים, לכן צרחו, בחו, נחנקו מרוב בכי. עד כדי כך היה הלב שלהם שבור, שנתבטלה מהם הגזרה. דבר מדהים. זה גם מסביר דרך אגב את אחד הקושיות הבלתי נתפסות. הרי אברהם אבינו התפלל לקדוש ברוך הוא שלא ישמיד את הצדיקים ביחד עם הרשעים בסדום. אולי יש 50, 40, 30, טוב, מכירים את זה. יש טעות מאוד מאוד רווחת בקרב הדרשנים בארץ ובעולם, שהם מפרשים לא נכון את הסוגיה הזאת עם אברהם והקדוש ברוך הוא. ממש לא נכון, מתאים את הציבור. הם אומרים שאברהם התפלל על אנשי סדום הרשעים, שהשם ירחם עליהם. זה לא נכון. אברהם מצידו שימותו כמה שיותר מהר הרשעים. מה פתאום להתפלל עליהם? לעבוד רשעים רינה? אברהם התפלל אך ורק על הצדיקים. הוא אומר, התספה צדיק עם רשע? רשע ודאי שתספה. אבל למה שתספה גם את הצדיקים איתם? השופט כל הארץ לא יעשה משפט? על הרשעים הוא לא יעיז לשאול כזו קושייה? אם עכשיו אחד יבוא ויקח את ראש הממשלה עם השקל על הראש הקודם, בכוונה לא אומר את שמו, כי הוא מחפש, אם אני מזכיר את שמו, לעשות עוד תביעה. אז הוא ייקח אותו עם אח שימו זה עם השקל על הראש, ייקח אותו עכשיו לגיהנום. מישהו יעיז לשאול, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? כולם יעמדו בערים וימחאו כפיים. על הבוגד הכי גדול שהיה מאז קמצא ובר קמצא, לא היה כזה בוגד פה. שהיה מוכן לתת למחבלים מייסדי החמאס 53 מיליארד, וחודש אחרי שרצו לעלות לאברכים מ-270 שקל, ל-800 שקל, מה שכבר היה להם קודם, זה לא עכשיו, מחזירים להם רק מה שהיה. 5 דקות לפני שבת הוא בכה בטוויטר, אנשים במנחה וערבית, כבר קבלת שבת, הוא יושב על המחשב, אני באמריקה, 7 שעות אחר כך. אני רואה בשידור ישיר, הוא עכשיו כותב, זה אסון, בחייה לדורות, מה פתאום נותנים לבחורי ישיבה עוד קצת כסף, זה יעלה למדינה המון, נבל שכמוך. הסכמת לתת לרוצחים נאצים 53, בשנייה החלטת על זה, בלי סוס. ועכשיו אלה שמקיימים את העולם, אתה רוצה להריב אותם ללחם? יש יותר נבל ממנו בכדור הארץ? ואני יש לי חדשות בשבילכם, בבחירות הבאות תצטרכו לראות את הפרצוף איך שלא דורש עוד פעם בכנסת. אחר כך ישאלו איפה השם היה בשביעי לאוקטובר. זה לא קשור להשם, זה אנחנו מביאים על עצמנו את האסונות. יושבים בתוכנו אנשים מטומטמים, ומי שמטומטם ישלם ביוקר, אין מה לעשות. על טמטום משלמים. בכל אופן, רבותיי, תשמעו טוב. אברהם
אין לו בעיה עכשיו, אין לאברהם בעיה שילכו לעזאזל כל הרשעים, כל העובדי אלילים, כל הסוטים, כל הגנבים למיניהם של סדום. אלא כואב לו שאם יהיה בסדום 50 צדיקים, שהצדיקים ימותו יחד עם הרשעים, עליהם כואב לו. אז השם אומר לו, אין 50, אולי יש 40, אין. הוא רק על הצדיקים דיבר. איך פתאום פשטה הרשנות כל כך לא נכונה שאברהם היה אכפת לו מהרשעים? מה פתאום? שום פנים ואופן לא. הרי שבאה שרה לאברהם ואמרה לו, הבן שלך רשע מרושע, זה ישמעאל, הפרא האדם הזה. לא ייתכן שהבן שלי יצחק יגדל לידו, תעיף אותו מהבית. כאב לו, כמובן. יש לך בן רשע, כואב לך עליו. אם תשמע שהוא מת באיזה רחוב עם הסמים שלו, יכאב לך עליו. אבל אברהם זרק אותו מהבית. למה? כדי להציל את יצחק. כי זה מה שצריכים לעשות. יש לך תפוח רקוב בסל, תשאיר אותו, כולם יתרכבו. יש לך אחד כזה בישיבה, יערוס את כל הילדים. בא, מדבר על מה שהוא רואה ביוטיוב. עוד שבוע, כל התלמידים ירדו לטמיון. עבודה של שנים. זה נושא רגיש, אין מה לעשות. לפעמים מקריבים את האחד למען הכלל. אין מה לעשות. יש חז"ל רומזים על זה, כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל יצא. מתוך האחד היוצא דופן, מבינים מהם הכלל. הרבה פעמים. אז בכל אופן, אברהם מתפלל על כל אנשי הצדיקים שהיו גרים בתל אביב, ובסוף השם אמר, אין שם צדיקים. מה נעשה? אין. ואז נגזרה הגזרה. פתאום, עכשיו שולחים להרוג את אנשי סדום, שולחים ללוט מלאכים. מי זה לוט? לוט זה היה תלמיד ישיבה, דוד שלו זה גדול הדור, אברהם אבינו, הוא גם היורש הגדול, הוא יירש את אברהם. יום אחד הוא חמדן, הוא כבר יצא עם אברהם לבדוק שאם אברהם ימות אז יהיה לו את כל הירושה. יום אחד אברהם ראה שזה לא מסתדר, יש מריבות על כסף, אמר כך, הנה אני אתן לך כבר מעכשיו כסף, יהיה לך מספיק, אל תדאג, כך תבחר לך מקום, תלך. מה עשה לוט, לאן הלך? נסע לאוניברסיטת הרווארד, זה נקרא הרווארד לא סקול, שמעתם עליהם? עם אח שמעם? שמעתם עליהם, לא? אני עכשיו, בעקבות מה שקרה, אז התחילו שם, יש המון ערבים שם, והמון תומכי ערבים, וכל מיני נאצים למיניהם. אז היהודים שם, זו אוניברסיטה שהיו בה אלפי יהודים, כל מיני עורכי דין גדולים, היום שופטים, דוקטורים גדולים. בקיצור, היהודים שם הם בכל זאת מיעוט, והם גם עדינים, הם לא אלימים, כמו הישמעאלים, הפירי אדם האלה. אז התחילו להתנכל ליהודים, באים, דוחפים אותם, צלמים להם את הפנים, קוראים להם כל מיני שמות גנאי וכו'. אז אני ראיתי ככה, אמרתי באחד הדרשות שלי באנגלית, כל מי שהלך לאוניברסיטה הזאת, עכשיו לקחת עורך דין, לתבוע אותם על מיליוני דולרים, על גזענות, ועל זה שלא הגנו על חיי בזמן שהייתי בבית ספר. דבר אחד טוב יש באמריקה, לבינתיים, גם זה ישתנה, זה רק עניין של זמן. לעת עתה, מאוד מאוד מחמירים על פשעי שנאה. מאוד, למה שאני אתן לכם דוגמה. אם עכשיו תפס אותך ערבי באיזה תחנת דלק, שבר לך את כל העצמות. כל עוד הוא לא צעק, יהודי מלוכלך, או אללה ואכבר, או משהו כזה, סתם מכות, הוא יכול להגיד, הוא חתך אותי בתור, זה, יתנו לו שנה מאסר, מקרה הכי גרוע. אם הוא צעק יהודי מלוכלך, מיד זה עלה ל-15 שנה. פשע שנאה. או שאתה באת לתקוף איזה ישמעאלי, וצעקת לו, you dirty Muslim או משהו כזה, בגלל כמה מילים האלה, זה נחשב עכשיו פשע שנאה. זה לא סתם מכות בין שני אנשים. זה כבר עלה מדרגה, הסתבכת בגדול עכשיו. רק עורך דין 300 אלף דולר יעלה. עכשיו, כיוון שכל הפשעים בהרווארד זה פשעי שנאה, אמרתי להם, רבותיי, מה אתם עכשיו רוצים לעבוד 30 שנה להתעשר? הנה, אני נותן לכם תוך חודשיים, אתם מיליונרים כולכם. תגישו כולכם תביעות נגדם. כולם הגישו. טוב, אני רואה למחרת בחדשות, אחרי איזה שבוע, שבועיים, יהודים,
טובים, או כל אחד מהם הולך לקבל מיליונים בהסדר, הסכם פשרה, זה לא יגיע למשפט. אבל אם אתם מרחמים על האוניברסיטה שאולי נפשטו רגל, יש להם יותר כסף בחשבון מכל מדינת ישראל. הם יכולים לקנות את המדינה בקש. יש להם עשרות מיליארדי דולרים במזומן שוכבים, חוץ מכל הנדלן והכל. מאיפה בא להם כל הכסף הזה? מיהודים מטומטמים שתרמו להם מאות מיליונים כל אחד. מיסטר מוסקוביץ', מה אתה רוצה שנכתוב בצבא שלך? I would like to give Harvard $400 million. אני רוצה לתת לאוניברסיטה $400 מיליון. למה? למחקר ולפיתוח. פיתוח של מה? של מחבלי חמאס, פיתוח. אבל הוא לא יחיד, אלפים כאלה יש. אם היית בא, הוא נותן $40 לישיבה בצבא שלו, שם עוניו, היה מתעצבן. מתעצבן. אני אגיד לכם כלל, תבדקו אותי. ככל שהמקום יותר תמה ויותר סנוע לקדוש ברוך הוא, כך יותר בקלות הכספים זורמים לשם. בעולם היהודי, מי מקבל הכי הרבה תרומות? רפורמים. אין להם מניין בשנה אפילו. כלום, ריק, הבניין ריק. בניין בנו $50 מיליון, שומע ציפורים על הגג, שום דבר, אין שם כלום, מה יש שם? ואם הם כבר רוצים להתפלל, מתפללים בזום. בשבת, לא באים לזה, מה עכשיו, נבוא ברוטו, ניסע רבע שעה? לא שעכשיו הם פוחדים לנהוג בשבת, הם נוהגים כל הזמן. אבל הם מתעצלים לבוא עכשיו עד, אפשר להתפלל בזום. יושב שם איזה רב, ככה סוטה כזה, והוא שמה, ויש איזה קוריאנית מנגנת בצ'לו, היא החזן, גויה בכלל. אתם צוחקים, אה? זה ככה, זה נקרא בית כנסת רפורמי. מביאים תזמורת ג'אז, לחד עודי, הם שרים בבית כנסת, מקהלה, בכלל של כולם גויים. הללויה, עושים לך ככה. באה קוריאנית, היא החזן, נעלי הכאב, עומדת שם עם איזה כיפה כמו של הראש ממשלה של שקל על הראש, עם הטלטלים שלה. 40 שנה קוט בדור. שם עוד יש מניין, כי זה כולם בבניינים, במנהטן, זה קרוב. אבל במקומות אחרים זה בזום. וכמה זורם להם מאות מיליונים תרומות. ומה הם עושים בזה? הקהילה של אמא של הבוגד זה מסן פרנסיסקו. הם תורמים את כל הכסף שלהם לחמאס. למי הם תורמים את זה? הכל הולך לפלסטינאצים. זה הרפורמים, קונסרבטיבים. וגם בתוך האורתודוקסים, הרבה מקומות שהם לא בסדר, הם גורפים את כל הכסף. ובזבזים על עבודה זרה, על תמונות, על שטויות. בסוף, כמה באמת מגיע לדבר שהשם הכי הרבה אוהב? אפילו לא אחוז מהתרומות. אפילו לא אחוז מהתרומות. למה? כי זה נקרא אלמא דשיקרא. הכל פה הפוך מהאמת, הכל, אלמא דשיקרא. חז"ל כבר הגדירו את העולם הזה, הכל כאן שקר, גם כשיש אמת, מעורב בשקר. עד שכבר יש אמת, גם שם מעורב שקר. למצוא 100% אמת בעולם הזה, אתה, איך אומרים, keep dreaming, תמשיך לחלום. בקיצור, אז רבותיי, אז אברהם מתחנן להציל את הצדיקים, לא עזר. פתאום באים עכשיו להציל את לוט. בוא מהר, רגע, יש לי את כל המיליונים. הוא היה בהרווארד, נהיה עורך דין. הגיע לסדום, רצו למנות אותו לשופט. תשמע, בוא, אנחנו רוצים להעלות אותך לבגץ. אומר, בבקשה, מה אתה, אחיין של הרב הראשי? וואו, אנחנו רוצים שתהיה בבגץ, למה? להראות שהדוד שלך הוא מדומלן, חרדי, פרימיטיב, הנה אתה נורמלי, חזרת בשאלה, בוא, שמו אותו בבגץ. אני לא מתבדח, זה בדיוק ככה היה. זה חז"ל אומרים, שהוא היה יושב בפתח העיר, בכניסה לעיר. מה זה הכניסה לעיר?
בית משפט. כל עיר שמים בית משפט בכניסה, כדי שיהיה לאנשים אימת הדין. בלי אימת הדין, המדינה מקבלת אנרכיה. פה אין אימת הדין. איש הישר בעיניו יעשה. עושים מה שבא להם אנשים, כנופיות, זה. קונים שוטרים, משחדים שוטרים. אני לפני איזה שנה ומשהו שהיה פה פרעות של יעני ערבי ארץ ישראל, אני רואה פתאום איזה 10,000 הולכים בלוד, צועקים מוות ליהודים, זורקים אבנים, זה מה הולך פה? יורים, נשקים, יורים בחנייה על יהודים, פה בלוד. אמרתי עצי, מה הולך פה? איפה, מה זה? איפה משטרה? מה הולך? מה, הם עושים מה שהם רוצים והיהודים מתחבים בבתים? היה לי תעלומה, אמרתי, מה הולך? פתאום אני שומע אחרי כמה ימים שהמשטרה רצה מהר לכל היהודים שיש להם רישיון לנשק בעיר לוד, לקחת להם את הנשקים. לא רק שלא באים להגן עליהם, באים לדאוג שהם לא יוכלו להגן על עצמם, שהישמעאלים יוכלו להרוג אותם בקלות. אמרתי, משהו פה מסריח, זה לא יכול להיות. אמרתי את זה באחד הדרשות באנגלית, פתאום אחד התלמידים שלי אומר לי, מה? בטח, אני הייתי שוטר במשטרת לוד. נו, אז מה הסיבה? אומר לי. אומר, כולם שם על מקבלים משכורת מערבים שם. כנופיות, רכבים גנובים, זנות, סמים, פרוטקשן. כל אחד מקבל 10,000 שקלים מהצד, חוץ מהמזכרת העלובה שלו כשוטר. והם עובדים בשבילם. הם מזהירים אותם מפשיטות, הם אומרים להם מי עכשיו חשוד, מי הכל. הם עובדים מבפנים בשביל הארגוני פשע האלה. אז עכשיו אותם מחבלים אמרו לו, בוא נהיה שוטר, אני מאכיל אותך כבר כך וכך שנים, תדאג מהר מהר שלא יקרה כך וכך וכך. הוא הולך בשליחותו לעבוד. זה המציאות. מה אתה יכול לעשות? יש להם המון כסף. הם עושים מה שבא להם פה, הכנופיות האלה. גלגלים מיליארדים. זה המציאות של העולם. מקסיקו, הקרטל, הנשיא בכיס שלהם. המשטרה, בתי סוהר, הכל, הם עושים מה שהם רוצים. אף אחד לא מתעסק איתם, אתה רק מצייץ, פתאום הם תולים אותך על רמזור. אתה בא בשבע בבוקר, רואה בן אדם תלוי על הרמזור. אני הייתי שם, אני יודע מה הולך שם. אתה בא, אתה יוצא מהילדים שלך, רוצה לקחת אותם לתלמוד תורה, פתאום ברמזור, אתה רואה איזה אחד תלוי ככה על הרמזור. משוגעים שם, מטורפים. בקיצור רבותיי, נשמעו טוב. עכשיו לוט, אומרים לו, מהר, מהר, אין זמן, עוד שנייה יורדת פה פצצת אטום, הכל יישרף. לא, לא, אבל יש לי מזוודות של כסף. אין זמן בשביל הכסף. אומרים לחתנים שלו, בואו גם אתם, בזכות מי אתם ניצלים? בזכות אברהם אבינו. אבל הם רוצים עכשיו להציל את הכסף. אומר להם, אין זמן לכסף, את הכסף לא תצילו. יש לכם דקה להציל את חייכם. הם אמרו, לא, אין כסף, עדיף למות. לא מוכנים לצאת בלי הכסף. נשרפו. מי יצאו? לוט ואשתו ושני בנותיהם. אז מה אומרים להם? אל תסתובבו, שלא תסתכלו איך, לא, איך סדום נשרפת. מה אכפת להם למלאכים אם יראו או לא? מה זה משנה? הם כבר בחוץ, יצאו מהעיר. מה הבעיה? אדרבה, שיעמדו ככה ויראו ממה הם ניצלו, לא? זה טוב שאדם ידע ממה השם הציל אותו. אז תן להם דקה לראות, יראו ככה עננה ענקית של השן, הגיעו, השתבח שמו שהציל אותי מזה, וזהו, הלכו להם. זהו לא להסתכל. מה הפשט? מי הבין? מפחיד מדי. מה, מגיע לו פרס? שופט מהרווארד? שמאלני נהיה, היה חרדי, נהיה שמאלני, איזה פרס מגיע לו? מה? נו, אז מה, לא היה לו זכות, אבל עכשיו סוף לא סוף הצלת אותו. עכשיו שכבר ניצל, תן לו לראות ממה ניצל. לא, אחרי מה שהם מסתכלים, הם מרגישים כאילו הם בגלל הרישות שלהם זה קורה להם ואנחנו בסדר. לא, אבל אמרו להם שאתם ניצלים בזכות אברהם. הם יודעים, לא הגיע לכם להינצל. רק כדי שלא יצטרר הצדיק, מצילים אתכם. לכן מהר מהר. התשובה רבותיי, שמעו טוב. אחד הפרסים שבורא עולם מייעד לצדיקים זה לראות את הסוף של הרשעים. זה פרס גדול, זה בונוס גדול. הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנה.
כמו שיש מתנה גדולה יש לי בבית גנזי, שזה שמה שבת, שומעים? אז הקדוש ברוך הוא אמר לצדיקים, אני נותן לכם, חוץ מהשכר, המצוות וכו', אני נותן לכם עכשיו צ'ופר, בונוס, איך אומרים? טיפ, חוץ מהשכר. לראות את הסוף של אלה שצחקו על התורה, על אלה שגנבו ואנסו וחיללו ועשו את כל מה שעשו וצחקו עליכם. עכשיו אני אבוא יום שכולכם, אתם בניי הצדיקים שהאמנתם בי ונדבקתם בי ולא ירדתם מהדרך, תזכו לראות במפלתם של הרשעים. איפה זה כתוב? הרבה מקומות. אני אתן לכם פסוק אחד, כתוב, ועשותם רשעים אפר תחת כפות רגליכם. בעולם הבא יושבים הצדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה, ככה כתוב. כל הצדיקים יושבים בעולם הבא, נהנים מזיו השכינה. מה זה בדיוק זיו השכינה? קשה לי לפרט. אבל אני דבר אחד מוכן להישבע עליו, וגם אתם מוכנים להישבע, שאין דבר למעלה מזה. זה לא יכול, אין משהו שיכול להיות יותר נפלא מזה. לינוק מהזיו הזה של בורא עולם ישירות. יש דבר יותר גדול מזה, מבחינה רוחנית זה. לא נתפס בכלל. כמובן שכמה שננסה לפרט את זה ולתאר את זה בעולם הזה, זה לא ניגע אפילו בקצה קצהו של השכר הזה שנקרא יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אבל זה לא מספיק. נהנים מזיו השכינה, בבקשה. עטרותיהם לראשיהם, בבקשה. אבל יש עוד צ'ופר. בזמן שהם נהנים מזיו השכינה, תחת כפות רגליהם, מה רואים? אפר. כל הזמן אפר אף. אפר שבא מאושוויץ, מהמשרפות, עובר מתחת כפות רגליהם. ועל האפר הם רואים מי זה. זה הבוגד, זה הככה, זה הראש הזה, זה הטיפש, זה כל אלה שנלחמו בדת ובהשם, רואים את האפר שלהם ככה רץ. כי תולעתם לא תמות ואשם לא תכבה. מה זה תולעתם לא תמות ואשם לא תכבה? אשם זה האש שלהם. האש שלהם בגיהנום אף פעם לא כבת. אבל מה עם שבת? שבת אין אש בגיהנום. האש יורדת בשבת. אבל הם נשארים בתוך המשרפות. הם לא יוצאים. מי שהיה רשע ושמר שבת, מוציאים אותו כדי לראות את אלה שהיו רשעים כמוהו, רק הם גם לא שמרו שבת. הוא היה רשע ששומר שבת. אבל כיוון שהוא שומר שבת, אז בשבת נותנים לו חופש. הוא יוצא, מה השכר שלו על זה שהוא שמר שבת? לוקחים אותו לראות את אלה שלא שמרו שבת, איך הם נשארים במקום הנוראי הזה והמדכא הזה, והם לא יוצאים משם, אמנם אין אש, אבל הם לא יוצאים משם. רק מי ששמר נותנים ליום חופש. זאת אומרת, רק על שמירת שבת קיבלת 14% הנחה מהגיהנום. כי יום בשבוע אין אש, אתה יוצא משם. יש לך מנוחה, עכשיו מתחיל עוד שבוע נורא, אבל לפחות היה לך יום מנוחה. אלה גם זה אין להם, הם נשארים שם, אין אש אמנם. אז זה מה שהם אומרים, הכוונה אישם לא תכבה, הכוונה לא יוצאים משם, מתוך האש הזאת, כל הזמן הם שם. מה זה תולעתם לא תמות? כתוב שמאכילים את התולעים בבשרם. הם עומדים קשורים והתולעים אוכלים אותם ביס אחר ביס. וזה נורא, זה כמו מחטים. זה כמו רימה, כתוב שהרימה, שאדם מת בקבר, כמה זמן לוקח לתולעים לאכול אותו? 11 חודש. בין 11 ל-12 חודש עד שכל הגופה נגמרת. אז לכן כתוב שעדיף לאדם בזמן מותו להיות רזה, לא שמן. אם הוא אוהב בשר, יעבור יותר תולעים. כל תולעת נוספת זה עוד כאב. זה כמו מחטים, מחטים. אבל איך? הוא מת. אין מערכת עצבים. הנשמה, כל ביס של כל תולעת
הנשמה מרגישה את זה כמחת, רימה ותולעה. לכן כמה שיותר הזה, יותר מתעכל מהר. כמה שיותר מתעכל מהר, פחות כאבים, פחות קירות. כבר לא מדבר על חיבוט הקבר וכל שאר הדברים שיש בקבר, עוד כל מיני דינים. אתה יודע מי היחיד שגופתו לא מתעכלת ככה? מי שלא קינה מעולם, אין לו קינה. כתוב רקב עצמות, קינה. מה מרכיב את העצמות? זאת אומרת, כל הגוף מרכב בקבר. הקינה שהייתה לנו, ראית אחד עם אותו חדש, קינית, בום. ראית, אבל אם אתה מקנה בתלמיד חכם, אתה שומע דרשה של איזה גאון אחד, נפלא זה, אתה מקבל על זה שכר שאתה מקנה. כתוב, חוכמת סופרים, תרבה חוכמה, כשיהיה תחרות, כל אחד רוצה להיות יותר חכם מהשני, עד רבה, תרבה תורה בישראל, זה קינה חיובית. אבל זה תלוי, תלוי, תלוי. יש שני סוגים אנשים שמקנים בתלמידי חכמים. אחד מקנה בתלמיד חכם ואומר, אני אשקיע מאוד עד שאני אעבור אותו. זה קינה חיובית. השני מקנה מאוד בתלמיד חכם, אבל הוא לא רוצה עכשיו להשקיע ולעבור אותו, אז הוא רוצה להוריד אותו. מתחיל לכתוב עליו באינטרנט שקרים. פוליטיקאי, חילל שבת בשביל הבחירות, לוקח כספים, בנה לעצמו דברים, סתם מציע עליו עלילות. ואז לאט לאט מבאיש את שמו. כבר אין לו ישוב הדעת. מה, תראה, מבזים אותי וזה, ואין לי כבר כוח ללמוד וכף, זורקים אותו מהישיבה. אתם שמעתם על השדה חמד? שדה חמד, רבי חזקיה מדיני. הוא היה בישיבה, תלמיד רגיל לחלוטין, שום דבר לא היה מבריק בו יותר מאחרים. סטנדרט, ממוצע. היה שם איזה אחד שלא אהב אותו, קינה בו. יום אחד הוא בא לשפחה הערבייה שם, שהייתה מנקת המקום, אומר לה, אני אתן לך כסף, אני רוצה שתגידי שזה חזקיה, התלמיד הזה חזקיה, מתעסק איתך. תבואי, תגידי פה, שאנשים ישמעו שהוא מתעסק איתך, נשלם לך סכום יפה. היא ראתה ככה את הכסף, הסכימה. התחילה להגיד, מה זה, איזה מין תלמיד ישיבה זה, הוא מתעסק איתי, תופס לי את היד, מושך אותי, עושה ככה, עושה ככה. השתגעו התלמידים, זה לא... מה? איפה נשמע כזה דבר? מיד זה הגיע לראש ישיבה, הוא קורא לו, אומר לו הראש ישיבה, לפני שאתה מתחיל לדבר, אני רוצה מראש שתדע שאני יודע שזה לא אמת. שלא תחשוב שנייה שאני חושד בך. יודע בדיוק מי אתה, אבל כיוון שכבר נהיה פה חילול השם, ומדברים, ומתלחשים, כל עוד אתה פה זה לא ייפסק. יש שנאת חינם פה, יש פה הרבה בעיות, יש פוליטיקה פה עכשיו. אני מציע שתצא מהעיר, תלך לעיירה הסמוכה, שם לא מכירים אותך, אז לא היה כמו היום, טלפונים, תמונות, כל אחד ישר בגוגל רואים איך הוא נראה. לא יודעים, אז הוא הולך לעיר אחרת, זהו. תשוב לך באיזה מקום, תלמד, שיגיע הזמן בשבילך לחזור לעיר, אני אודיע לך. טוב, קם והלך. חלפו כמה חודשים, הוא מסכן בודד שם במקום שלו. הערבייה הזאת, מאותו רגע היה לה איסורי מצפון. איך עשיתי כזה דבר, איך בגללי זרקו את הבן אדם מפה, כאב לה ככה. החליטה לעשות תשובה. שאלה, איפה הוא ההוא שהיה? זה שהתעסק איתך? למה, מה, אני רוצה ללכת לראות איפה הוא. חשבו, אולי רוצה ללכת להרוג אותו. אמרו לה, הוא הלך לעיר זאת וזאת. בא לשם, וזה הרי, יש פה אחד, ככה וזה. כן, הוא שם בחדר. נופקת לו בדלת, הוא פותח, רואה אותה. מה את עושה פה? באתי לבקש ממך מכילה. מה יעזור לי עכשיו מכילה? נמצאת עליי עלילה, גמרת עליי, זהו. אומרת לו, תשמע, זה ההוא שיחד אותי, פחדתי ממנו וכו'. אני מוכנה להתוודות בפני כולם, שזה הכל היה עלילת שווא. רק אני, יש לי בקשה אחת ממך, בבקשה תבקש מהראש ישיבה לא לפטר אותי. אני צריכה את הכסף וזה, שרק ישאיר אותי לעבוד. אז הוא כבר הורס את הדברים, שמח, סוף סוף אני זוכה לחזור לישיבה, והנבל הזה שעכשיו עשה את מה שעשה, סוף סוף הפרצוף האמיתי שלו התגלה לכולם. שכבר עמד לצאת איתה לדרך, פתאום הוא נעצר, עשה חושבים, אמר לה, את יודעת מה? אין טעם שאני אחזור לעיר.
תלחיית חזרה. בסדר, אני מוכל לך, אני נשאר פה. לא, מה, אני אגיד לכולם, תנקה את שמך, אין טעם, תלחי. מה עלה לו בראש? אומר, תראה, עד עכשיו היה כמה חודשים חילול השם, שכחו מזה. עכשיו אני אחזור, יגידו שזה עשה עוול כזה, עוד פעם כמה חודשים יצר על הקדוש ברוך הוא. העדיף שאני אשאר פה ויסבול מאשר לצייר את השם. הוא אומר, הוא כותב בעצמו, רב חזקי המדיני, שעד לאותו יום הבנתו בגמרא הייתה דלילה מאוד. שוב, לא היה מועד להיות שום רב ושום תלמיד חכם, כלום. באותו רגע הוא הרגיש שהקדוש ברוך הוא פתח לו את השכל, מאותו רגע כל מה שהוא למד, מיד הוא הבין לעומק דברים שהוא לא יכל אפילו לחלום להבין. נפתח לו כל החיים. על זה שהוא מחל על כבודו למען השם. תראו מה זה, רגע של הקרבה, שינה לו את כל ההיסטוריה שלו. אין היום מי שלא יודע מי הוא. שדה חמד, כל ישיבה מכובדת, ספרים שלו, זה קודש קודשים. כל זה היה על זה שהוא היה מוכן לקבל את הביזיון, כדי לא לצייר את השם. זה דבר אדיר זה, זה לא סתם. נחזור לעניין. עכשיו לוט, אומרים לו, אל תסתובבו. למה? רק לצדיקים יש זכות לראות שהרשעים עובדים מן העולם. אתם לא צדיקים, אין לכם את הפריבילגיה הזאת. אשתו הסתובבה, נהפכה לנציב מלח. עכשיו תגידו לי אתם, המלאכים לוקחים את לוט, ופתאום הוא אומר להם, תעשו טובה, אל תיקחו אותי עכשיו למעלה להר, אני זקן, אני לא אעמוד בזה, הפסדתי עכשיו את כל ממוני, כל השנים של האוניברסיטה, כל השנים שהייתי שופט, כל השוחד שאכלתי, הכל הלך לעזאזל. כבר נמחקתי, כבר איבדתי הכל, כבר החתנים שלי גם מתו, נתקעתי פה עכשיו עם שתי בנות, מי יודע מה יהיה איתם. אל תיקחו אותי להר, אני לא אחזיק מעמד, אני אמות בדרך, קחו אותי לצוהר. צוהר. מצער, צוהר. מה צוהר? צוהר זה ברשימה שהקדוש ברוך הוא תכנן לחסל. היה להם גזר דין, מה? איך זה יכול להיות? מה, אברהם לא הצליח בכל התחנונים שלו, פתאום זה בא, אומר, תשמעו, אני הפסדתי קצת כסף, הרבה כסף, אני גמור כבר, נפשית. תקחו אותי לצוהר. מה היו צריכים המלאכים להגיד לו? מה צוהר? צוהר אנחנו הולכים גם להחריף את העיר הזאת, מה? פתאום המלאכים שואלים את הקדוש ברוך הוא, השם מסכים, בסדר, תעזבו את צוהר. יש כאן קצת קושייה, מי הרגיש? קושייה רצינית אפילו. בואו נראה מי פיקח פה, משהו פה לא מסתדר. אני אענה לך על זה ואז אני אשאל את הקושייה שוב. רע מתפלל ולא נענה וזה נענה. זה לא כל כך קושייה, אומרים המפרשים, שמי שהלב שלו שבור לרסיסים ובוכה לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, הכוח של התפילה שלו יותר אפילו מתפילה של מישהו אחר צדיק, שזה לא בלב שבור. לב נשבר ונבזה, אלוקים לא, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. אז הוא עכשיו גמור, נגמרו לו החיים, הכל הלך, כל מה שהוא עשה והשקיע, הכל ירד לטמיון. נשאר הומלס, בלי כלום. ואיבד את חתניו, איבד את כל כספו, איבד את התואר שלו. ועכשיו הוא גמור. מה, כבר הצלתם אותי כבר. בגלל שהוא היה בכזה מצב, השם הסכים לקבל את תפילתו. אבל משהו פה בסיפור לא מסתדר. מי יודע מה? על אשתו שלו. אשתו הוא לא הספיק להתפלל, הסתובבה נהפכה למלח. לגזרה ולא התקיימה. אני אתן לכם רמז. אני אתן לכם רמז. עמון ומואב. מי הבין את הרמז? אם הבנות שלו חשבו שהם נשארו לבד בעולם. יפה. והם אמרו, הם חשבו שזה אחרי המבול. יפה. אבל אם הם הלכו לעיר שיש שם אנשים, אז מה דבר אחר? חזק, הנה יש לנו פה אדם מבריק, ברוך השם, שריך. אבל אומרים לך חז"ל, שאיך התחיל עמון ומואב? לוט ובנותיו חשבו שמתו כל העולם, שהשם מחק את כל העולם, והם השלושה היחידים שנשארו. לכן הם אמרו, נשקה את אבינו יין,
כדי שנתעבר ממנו, אם לא, העולם יגיע לקיצו. אם הם עברו לצוהר, ושם נשארה כל העיר, מה, איך נחרב העולם? קושיה חזקה על חזה, לא? מי יתארץ? מערה. אמר, קחו אותי לעיר צוהר, מצער. אפילו תגיד מערה, אז מערה כנראה הייתה שם, בקרבת מקום. התשובה רבותיי, כעבור שנה, השם מחק גם את העיר הזאת צוהר. יפה מאוד. זה מה שאומרים, אין דומה 51 ל-52. 51-52. אה, ואפשר להגיד את משהו, שברבנות של צהר, זה הבת יכולה להתחתן עם האבא. איך אומרים? Don't push your luck. קיצור, רבותיי, אז באמת בהתחלה הם ניצלו שם והכל היה בסדר, לא היה לחץ. אבל אחרי שהם ראו שגם העיר הזאת נמחקה, עכשיו, למה היא לא נמחקה אז? כי הם שנה אחרי הוקמו, אחרי סדום. אז האבונות שלהם הם בנות 51 שנה, אבל לא בנות 52 שנה. אבל שהגיעה שנת ה-52, שם מחק גם אותם. זאת אומרת, בעצם מה שקורה פה זה שהם לא באמת ניצלו. דרך אגב, אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא שלח את יונה לנינווה. איפה זה נינווה, מי יודע? ליד סוריה. סוריה, טורקיה, באזור הזה איפה שהכורדים. נינווה. היה להם מלך. היה להם, לפי המדרש זה פרעה. אני עכשיו מדבר רק על הפשט. היה להם מלך, בא לשם הנביא, הוא לא רצה לבוא. למה הוא לא רצה לבוא? הוא ידע, הגויים אין להם יצר הרע גדול. אם עכשיו הם יראו שנביא יהודי הגיע עד לשם, אחרי ימים ולילות שהוא הלך, השם שלח אותי להגיד לכם, תוך 40 יום כולכם תמותו פה, ברור לו היה כבר שהם יזדעזעו ויעשו תשובה. וזה יהיה קטרוג על עם ישראל. זה יהיה קטרוג. זה ראיתי פעם פשט, למה משה היכה בסלע ולא דיבר אליו? אם הוא היה מדבר לסלע והסלע היה מוציא מים, השטן היה עושה מזה מטעמים נגד עם ישראל לאורך כל הדורות. סלע מדברים אליו, עושה את רצון השם. ואתם מדברים אליכם 3,300 שנה ועושים הכל הפוך. אבל שמרביצים לך, גם אנחנו עם מכות. הנה, אחרי השביעי באוקטובר, הרבה מוכנים עכשיו לשמוע תורה פתאום. מה היה החטא של משה? מה היה החטא של משה? שהוא לא עשה את מה שהשם אמר לו. גם שלמה המלך היה לו חשבון להחזיר את כל העולם בתשובה. לכן הוא הלך להתחתן עם 1,000 נסיכות, כדי שהתורה תתפשט בכל העולם. אם היה פייסבוק בזמנו של שלמה המלך, הוא לא היה צריך. היה משקיע איזה מיליון שקל, היה לו כסף, והיה אומר להם, תפרסמו סרטונים שלי בכל המדינות, שיתראו מי זה האיש החכם בעולם, ייתן איזה שעתיים דרשה, הגויים יתעלפו. כולם ירצו כבר להיות יהודים, אבל אז לא היה. אז איך נעכשיו נפיץ תורה? נעביר אותם לקורס, ילמדו מה זה יהדות, אל אחד וכו', 13 העיקרים, ויחזיר אותם למדינה שלהם, לאט לאט, התורה תתפשר לכל העולם, והוא הצליח במשימתו. בזמנו האנשים הדירו את עם ישראל לכל העולם. ולמה הוא נענש? כתוב שנשותיו איתו את ליבו. כאילו, שלמה המלך, המשפט האחרון עליו בעולם, והיה עשרה בעיני השם. בושה יותר גדולה מזאת. בן אדם שבנה את בית המקדש, עשה כל כך הרבה טוב, הביא לנו 3 ספרים קדושים ברוח הקודש, רצה להחזיר את כל העולם בתשובה שיפסיקו עבודת האלילים. מה בסוף כתוב עליו? והיה עשרה בעיני השם. למה הוא נענש? הוא רצה להחזיר בתשובה. כי השם אמר לא לשאת הרבה נשים. זהו. וגם לא להרבות סוסים. דוד המלך עשה הפוך. דוד המלך עשה הפוך. אני לא אחתה לך, אז בשביל זה... כדי שהדבר השם יישאר אמת. לא מכנס לדבר. בקיצור, רבותיי, ירצה לנו מכל זה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה הכל מידה כנגד מידה. ולכן היה צריך לקחת את המצרים
איפה שיש מים, כדי שהיה מסגר עליהם. אבל דבר אחד אני עוד לא הבנתי. הרי המצרים שנאו מאוד את היהודים. ברגע שהיהודים התפשטו בכל מצרים, המצרים נכנסו לפחד. כל עוד היהודים היו בארץ גושן, הם לא מאיימים עלינו. הם בגטו משל עצמם. פתאום היהודים, כתוב מלא ארץ אותם. פתאום המצרי יוצא מהבית, חסיד פה, חסיד שם, ליטאי פה, תימני פה, ספרדי פה, פרסי שם. מה, מי אתה? יוסף. מי אתה? יצחק. מי אתה? אברהם. מה אתם עושים פה? מה זה, איך הגעתם לפה כולם? קונים פה את כל הנדלן, היה להם הרבה כסף. הם היו בארץ גושן, יוסף טיפל בהם, הכל היה טוב. לא טוב להם פתאום להיות בבני ברק, או במאה שערים, או בירושלים. פתאום רוצים לעבור לתל אביב. רוצים לעבור לכל מיני ערים. הגויים השתגעו. אז הגויים אמרו, שמע, יש בתוכנו עם זר שמתפזר בתוכנו כמו סרטן. אם לא נטפל בבעיה עכשיו, דור הבא, הם יאכלו אותנו. יעשו ברית עם עמי בחוץ. זה בדיוק המצב שלנו היום. יש בתוכנו 2 מיליון אויבים עם תעודת זהות כחולה. וזה ברור שהם יום יום משתפים פעולה עם אויבינו מבחוץ. וזה ברור שהתוכנית האמיתית שלהם זה יום אחד הם מבפנים והם מבחוץ לשחוט את כולנו. זה ברור הרי. צריך להיות סופר מטומטם כדי לא להבין את זה. אפשר לדעת, אבל רב, מי ערב רב משם או לא? מי ערב רב? ערב רב זה מתוך היהודים, לא מתוך הערבים. הערבים זה עם שמעורב עם עמלק בתוכו, ככה אומר הגאון, שזה יהיה עם שמעורב מארבע עמים. חלק מהם זה עמלק, עכשיו אתה גם מבין את האכזריות שלהם. אבל עזוב אותם רגע. אמרתי, אני תמיד אומר שהערבים והרוצחים והחמאס הם קבלנים של השמאלנים. שמאלנים מפעילים אותם. אם לא היה שמאלנים, לא היה ערבים, ולא היה עושים שום דבר, אף אחד מהם לא היה יודע אנגלית אפילו. כל מה שהם יודעים ולמדו זה הכל פה בבתי כלא, בהטבות שהם קיבלו, אוניברסיטה פתוחה בחינם, תוארים על חשבוננו, אוכל טוב, כל מיני דברים שהם קיבלו מהבגץ הארור הזה, והנה אנחנו נמצאים, בוגדים מתוכנו, אכלו אותנו, מהרסייך ומחרבייך ממך יצא. אבל הרב, בגדול, מה שהם, הטבח של אותו יום, בעצם אצל בני הבלילה, השמאלנים, נכון, בגלל זה הם בשוק. מה אתה חושב, אם חס וחלילה היו שוחטים 1,400 חרדים באחד השכונות בבני ברק או או במקומות של חרדים, אתה חושב שהתגובה לכך בעם הייתה כל כך קיצונית וכל כך כואבת? תוך שבועיים אף אחד לא זוכר את זה, שיהיה לך ברור. יש לך פה חצי אנשים שרגע לפני הטבח קראו למוות לחרדים, באולפני טלוויזיה, בשידור ישיר, כל יום, כל שעה. ואף אחד לא הזדעזע מזה. וכשזה היה קורה, הם היו שמחים מאוד. אמרו, לזרוק אותם במריצה למזבלה. לא אמרו, שרים בממשלה ככה דיברו. אז מה היה קורה? אמרו, הם קיבלתם מה שמגיע לכם. עכשיו, שמחמד ליבם, השמאל הקיצוני, חטף את המכה, הם הבינו שהאשליה שלהם התנפצה. עכשיו הם ממש במשבר. הם שונאים את החרדים, ועכשיו הם גם שונאים את הערבים. לא נשאר להם ידידים. נשארו כריח מפה ומשם. זה משבר תרבותי רציני מאוד. היה להם חשבונות, להקים פה עם יחד איתם, לחיות בשלווה, להתחתן איתם. הכל התנפץ להם בפנים. אז עכשיו אני דבר אחד לא מבין. היהודים כבשו את כל מצרים, כל פינה רואים אותם. המצרים עכשיו עושים ועדה. איך להגן על עתידנו? מה הקדוש ברוך הוא כועס עליהם? זה הדבר המתבקש על פי השכל. אם אני מלך, ועם של פתחתי לו את הדלת לפני כך וכך שנים, לפני 210 שנים, התרבה למיליונים, וגר בכל רחוב אצלי במדינה, והוא שונה ממני, וסולד ממני, ולא רוצה לבוא עם אנשי במגע, וקונה את כל הנדלן, ודאי שאני צריך לראות. הנה פה הסינים, החליטו להתחיל לקנות עסקים אסטרטגיים במדינת ישראל. קנו תנובה, רצו לקנות נמלים, זה. מי הציל אותנו מהם? טראמפ. ביבי השוטה כל כך התלהב,
מתחנן לסיני, בואו, בואו, תקנו. כסף נכנס למדינת מטומטם. מי אלה הסינים? אלה אויבים הכי גדולים שלנו, מי אלה הסינים? הם תומכים באיראן, הם תומכים במחבלים, הם תומכים בכולם. הסינים אכפת להם מאיתנו? אכפת להם העולם הערבי, זה 2 מיליארד צרכנים. סינים רוצים רק למכור ולהתפרנס, זה כל מה שמעניין אותם. הם לא מאמינים, לא בדת, הם כולם קומוניסטים כמעט. מה אכפת להם היהודים? נו, אז היהודים חכמים, הם מעריצים את החוכמה של היהודים. אבל היהודים כמה כבר קונים? 15 מיליון קליינטים. אלה כמעט 2 מיליארד. אנחנו חייבים להיות בצד שלהם, כי הם מביאים פרנסה. צריכים להכיל 2 מיליארד סינים. מי יאכיל אותנו? ישראלים? אליבאבא, איך קוראים לאתר שלהם? אלי אקספרס, איך קוראים לזה? כמה כבר ישראלים מזמינים? לעומת כל הערבים והטורקים והפרסים וכל אלה, הם חפשים ביזנס, זה מה שמעניין אותם. והוא לא ראה את זה, אנשים לא חכמים לראות את הנולד, כתוב איזו החכם הרואה את הנולד. אם אני ראש ממשלה, אני לא נותן להם בחיים לקנות שום עסק. לא לסעודים ולא לסינים ואפילו לא להודים. ההודים כרגע הם המדינה הכי ידידותית לישראל בעולם, ההודים. למה? יש להם אינטרס איתנו, א', וב', הם שונאים את המוסלמים יותר מאיתנו. כל הזמן יש להם מלחמה, פקיסטנים, רוצחים אחד את השני, אינדוס וזה. הם מבינים אם יש להם עסק, גם שם, טרוריסט, הכל. והם מבינים מה אנחנו עוברים, והם יודעים, הם עוברים את אותו דבר. אבל עכשיו, מה יקרה? מחר יתהפכו עלינו ההודים, מה? אתה יכול לדעת מה יהיה עוד 20-50 שנה? אם ההודים עכשיו יקנו פה נמלים והכל, יקנו חברות הייטק, ייכנסו בחברת חשמל, יקימו חברת חשמל משל עצמם, כל המדינה תהיה בידם, בלחיצת כפתור יש ביטול חת המדינה, מה זה צחוק? אז לכן המצרים שהחליטו אבא ונתחכמה לו, אני 100% מסכים איתם. זה שאני בצד של היהודים כרגע, ודאי, האינטרס שלי היה שלא עשו לנו, אבל מה הקדוש ברוך הוא רצה מהם? כל מלך נורמלי ועם נורמלי שרואה שעם נכנס והתפרש שם כמו מחלה בתוך הגוף, צריכים לבאר את הרע מקרבם. גרש אותם. זה שהם רצו לנקוט צעדים כדי להגן על שלומם ועל עתידם, זה לא, אני לא מאמין שזה מה שהטענה נגדם. שתי טענות יש נגדם. אחד, שכחתם בזכות מי אתם חיים? הרי בלעדיהם הייתם כולכם מתים ברעב כבר. אז כבר אתם מתים, הם החזירו אתכם לחיים. אז קודם כל אין לכם שום טענה. זה אחד. ושתיים, אוקיי, אתה טוען שהם סכנה, תחזיר אותם לגושם, תן להם שנה זמן, תמכרו את כל הנכסים שלכם במצרים, תחזרו למקום שנתנו לכם מההתחלה. מה הסיפור? למה צריך להרוג אותם? צריך לזרוק להם ילדים לים? אז זה הייתה הטענה. אבל אני דבר אחד עדיין לא מבין. אם השם אמר לאברהם, שאנחנו נהיה גר בארץ שלא לנו, ויענו אותנו 400 שנה וכו', ובסוף נצא ברכוש כבד. מה הטענה נגד המצרים? זה הרי היה גזרה כבר שהקדוש ברוך הוא גזר אותה, ולא הייתה דרך אחרת. ברגע שהוא בישר אותה לאברהם, זאת אומרת זהו, זה כבר לא יכול שיהיה משהו אחר. אז מה הטענה על המצרים? הם עשו את רצון השם, מה? תשמעו טוב, שיש גזרה שעם א' ישתעבד לעם ב', עם ב' ישעבד את עם א', יש כזו גזרה, אבל לא כתוב איזה אנשים מעם ב' יבואו וירביצו ויאנסו וישברו את הראש וירביצו מכות וירצחו, זה לא כתוב. מי אמר לך לבוא ולהתגייס, להיות חייל אס-אס? יש גזרה שהיהודים ימותו בגרמניה ובפולין, והייתה כזו גזרה, לצערנו הרב. מי אמר לך להתנדב לעבוד במחנות השמדה? שמישהו אחר יעשה. טוב אמר על הצפרדעים. הרי נאמר שהצפרדעים ימלאו כבר את התנורים וכל פינה ופינה, זה פסוק בתורה. לכן לא הייתה להם ברירה אחרת. הצפרדעים היו חייבים לקפוץ לתוך האש. אומרים שחנניה ומישאל ועזריה למדו קל וחומר מהצפרדעים. מה הצפרדעים? שאף אחד לא הכריח אותם להיכנס לתנורים, הם קפצו ראש לתוך האש כדי לעשות את רצון השם.
חנניה, מישאל ועזריה, שהם יכולים לבחור לעשות או לא לעשות, ובחרו לעשות, מגיע להם שכר גדול, קידוש השם. אבל מקשים על זה, אומרים, מה זאת אומרת לצפרדים, הקדוש ברוך הוא כבר כתב בתורה שהצפרדים חייבים להיכנס לתנורים. אלא הוא לא אמר איזה צפרדים ייכנסו לתנורים. כל צפרדיה הייתה יכולה להגיד, אני רק נולדתי, אתה כבר זקן, כמו זאת על התנור. לא חבל, אני צעיר, יהרגו אותי, אתה בן 80, אני בן 20, כנס אתה. שם כולם הוא צעיר. רב ומכות מי יקפוץ לתנורים. הבנתם? לכן לומדים מהם קל וחומר. כי אף אחד לא אמרו לה, את חייבת להיכנס לתנור. היא הייתה נכנסת בחדר שינה. השנייה הייתה נכנסת על הסוסים שלהם. כל אחד היה מקום אחר. למה אתה לא הולך לתנור? מישהו אמר שאני צריכה להיכנס לתנור? יש מספיק צדיקים שיקפצו לתנור. נכון או לא? ככה היה פה בארץ, אני לא יודע איך זה היום, אבל כשאני הייתי חי פה, היו כל כך הרבה מתנדבים לקרבי, שלא היו צריכים לקפות על אף אחד להיות קרבי. אנשים היו באים, אני רק קרבי. לא יודע איך זה היום. אני מדבר לפני המלחמה עכשיו. חיילים שלפני שנה, נגיד, התגייסו. היה ביקוש גדול בקרבי להיות, או שכולם רצו כמה שפחות להסתכן ולחיים קלים? היה ביקוש. אז לא אוכל שהם, הנה. ברגע שיש כל כך הרבה מתנדבים לקרבי, מה צריכים לקפות על אלה שלא רוצים? דרך אגב, זה אותו דבר עם החרדים. הם כל הזמן צועקים, חרדים, תתגייסו. מה תתגייסו? יש לכם יותר מדי חיילים. עזבו על המלחמה, אני מדבר לפני המלחמה. קיצצתם את הצבא, הורדתם את כמות החיילים, אתם לא צריכים אותם. יש לכם מלא חיילים אחרים ששחררתם. מה עכשיו החרדים ייכנסו לצבא, מה יעשו? דרך אגב, אם אני הייתי גדול הדור, הייתי אומר, חרדים, כולם להתגייס. כולם. בתוך הבסיסים, בתוך הפלוגות, כל היום דברי תורה, סמינרים, הוכחות, קריאת תהילים. תראו מה המלחמה הזאת עשתה לחיילים. אלפי חיילים שומרים שבת עכשיו, שלא אפילו לא שקלו את זה לפני השביעי באוקטובר. כמה סרטונים קיבלתי, כמה אנשים שזכיתי אני לעצמי להחזיר בתשובה, כמה הם החזירו במלחמה הזאת. קיבוצניקים עם ציציות. אם עכשיו היינו שנה בצבא, לא שלושה חודשים, ולא בתוך מלחמה, קשה בתוך מלחמה, יש סכנה, ראש קצת מעורפל, בתוך בסיס, יש לך זמן, גמרת את האימונים, 5-6 בערב, יש לך זמן, 12 לילה, חבר'ה, בואו נראה איזה סרט, תכלית החיים, חיים אחר המוות, אימות בין ערב לכומר, קח USB, תשמע, תראה איזה מעניין. אתה יודע מה היה קורה פה? כל הצבא היה הופך כמעט לחרדים. היו, מוציאים אותך מחוץ לחוק, חבר. שמע, שמע, אני אסביר לך מה הולך פה במדינה הזאת. לא יודע. אתה אמרו, שמע, לא יודע אם אתה יודע את זה. לא יודע אם אתה יודע את זה. אני אגיד לכם משהו בינינו, לפני שיוסיאן יבוא, שהוא לא ישמע. יוסיאן עכשיו, הוא מדבר דברים של טעם, הוא מכיר מזה איראן, מכיר מזה ערבים, ברוך השם מבין עניין. הוא לא טמבל ולא נאיבי, מבין אם יש לנו עסק, הכל נחמד ויפה. אבל דבר אחד הוא לא יודע, הוא לא יודע מי אלה הציונים שונאי השם שמנהלים את המדינה. עוד הוא לא יודע מי הם. אתם יודעים מה הם עושים לאחד שעולה להם על העצבים? באים, דופקים לו, אני אומר לכם את זה בדוק, מנוסה, מניסיון, ניסיון של אחרים, ניסיון שלי. שתדעו איך זה עובד. אתה עכשיו מחכים שנגיד שאתה בבית ויש לך איזו טיסה חשובה או משהו, ביום של הטיסה, באים לך איזה שלושה בריונים לבית, שלום, זוז רגע בבקשה, יש לנו צו משופטת, איפה הטלפון שלך, איפה המחשב שלך, איפה זה, איפה הדברים, איפה הכל, זוז, נא לא להפריע. הופכים לך את כל הבית, לוקחים לך את כל הדברים הפרטיים שלך, בוא איתנו לתחנה ללהב, חקירות. קודם כל, כשאתה מגיע, כמובן, תייחסים אליך כמו לכלב, מחזיקים אותך שם שעות, לא עונים לך, אתה מדבר, הולך לידך, כאילו אתה לא קיים בכלל. או לוקח לך את הטלפון, אומר, אנחנו צריכים להוריד את כל האינפורמציה. מה זאת אומרת? תסתכלו במה שאתם צריכים, תחזירו, לא, חייבים להוריד הכל למחשבים שלנו.
זאת אומרת, כל טקסט שעשית, כל תמונה שלך, של אשתך, של הבנים שלך, של הבנות שלך, אם אתה חילוני, יש לך חברות, תמונות לא צנועות, הכל הם מורידים. מה זה שייך עכשיו למה שאתם רוצים? קודם כל נתפוס אותך בגרון. עכשיו יש לנו עליך את כל הסודות שלך, חשבונות בנקים שלך, כל פעולה שעשית בטלפון, הכל אצלנו כבר. ועכשיו הם מפעילים אותך משלט רחוק. שמענו שאמרת באיזה רעיון אתמול כך וכך, תדאג מאוד שלעולם לא תחזור על זה. כי אם אתה תמשיך בדרך הזאת, אנחנו נאלץ להפיץ עליך דברים. ככה הם עובדים. אתה לא יכול לעשות שום דבר. לך עכשיו תיקח עורך דין פלילי, יעלה לך עשרות אלפי דולרים. השופטים שלהם, כולם שונאים אותך הרי ממילא. מה, עכשיו הוא יבוא בפני שופט שמאלני, שמרת. אחד כזה יוצא פרס. זה בשבילו לחם טרי לארוחת בוקר. הרי אין אנשים שהם שונאים יותר מימנים, ומיוחד אם הם קרובים לדת. והם מלבישים לכל מי שמפריע להם תיק. וגם עד שאתה תוכיח יום אחד שהתיק הזה מפוברה, גמרו לך על האנרגיה ועל כל הכסף ועל החיים שלך. ככה הם עושים. יש איזה אחד, אני הייתי בשבתון השבת, מסכן, היה לו הרבה כסף, גם נטפלו אליו. הוא אומר לי, תשמע, כבוד הרב, זה כבר היה, אני לא הייתי אומר לך סתם. עשו כבר מה שעשו, אני אומר לך, כל מה שהם אמרו עליה, הכל היה שקר. אמרו לי, אתה מלבין כספים, לא הלבנתי שום כספים. שילמתי לערבים, אז הערבים לא שילמו מע"מ. זה מה, זה בעיה שלי, אני עבדתי בשיפוצים, בבנייה, בפיתוח. הערבים עשו לי עבודה, שילמתי להם. הם לא שילמו מע"מ על זה, אני אשם? כן, אתה שיתפת אתם פעולה לרמות המדינה. תפלו עליו. הקפיאו לו הכל, לקחו לו הכל, גם את הבית רצו לקחת אותו, לזרוק אותו לרחוב, עם הילדים. מזל שלא השופט. אמר להם, אני לא מבין, מה אתם רוצים, שיגור ברחוב? המשפט יהיה עוד 3 חודשים רק יתחיל. מה אתם מציעים? הקפאתם לו את כל הכסף. מה אתם רוצים, שיגור במדרכה? תשימו עיכול על הבית. הבית כבר שלכם, עד שנראה מה יתברר. לא שלא ייקחו, ייקחו, אבל לעת אתה, שיוכל לפחות לבוא למשפט אחרי מקלחת. מדביקים לך ונגמר הסיפור, אתה לא יכול לצאת מה. אבל הוא אמר לי דבר מעניין. הוא אומר לי, באו לי באמצע הלילה, ילדים חרדים בבית, זקנים, בתלמודי תורה, דיני נפש. ככה, על הדלת, 2 בלילה. וואו, פתח את הדלת, צריכות. פתחתי את הדלת, נכנסו, הוא אומר לי, שמע, הם באו כמו נאצים, צמאי דם. כאילו עכשיו באו לאיזה ראש של קיידה או ראש דאש. אבל איך שהילדים יצאו ועמדו כולם ככה למעלה, במעקה, ראו, נבלו, ראו את הילדים הצדיקים, שינו את כל הגישה. אף על פי כן, הפכו את כל הבית, לקחו הכל. אומר, היה לי איזה צנצנת מלאה בקש. לא יודע כמה היה שם, הוא אמר לי, זה 1,400 שקל, משהו. לקחו את כל הכסף שם בבית, כל מקום, במגירות, הכל לוקחים. אמרו לו, אמר לחוקר, זה כסף שהפרשתי למעשר, לצדקה. הסתכל עליו, החזיר את זה למגירה, הלך. לא נגע. אז אני לא רציתי לבאס אותו, הוא חשב כאילו, גם לחוקר הזה היה קצת לב. לא, לא, לא היה לו שום לב. על המעשר לא היה גזירה, הגזירה הייתה עליך. מעשר כבר שייך לזעברך. לכן זהו לא נגע. זה ככה, הכל נרשם בראש השנה. הגזרה לא הייתה על זה שאמור לקבל את הצנצנת הזאת, לכן לא נגעו בזה. הבנתם? אני פעם אחת, אתם יודעים, יש חוק שאתה בא מאמריקה לארץ, אסור להוציא מאמריקה יותר מ-$10,000 במזומן לבן אדם. ככה כתוב. אז כל פעם שאתה בא, אסור, אסור, אם אתה רוצה להביא יותר, אתה צריך למלא ניירות, סיפור, עכשיו יש לו זמן לזה. אנשים דואגים להביא 9,500. פעם אחת אני הייתי אני ואשתי, ושלושה ילדים, אחד גדול כבר, מעל גיל 21. אמרתי, טוב, פה יש מקום ליותר מ-10,000. כל בן אדם זה 10,000. עכשיו אני צריך להביא כסף לישיבה, לאברכים, יש לי ישיבה בירושלים, צריך להביא להם כסף. לאברכים, לתפילין, למזוזות, זה צריך להביא כסף. אז היה לנו 15,000.
איך שאנחנו באים להיכנס לשרבוד של המטוס, יוצאים לשני חוקרים עם ככה תגים, מכניסים אותך לדלת צדדית. אתה ממש כבר, הילדים כבר עלו למטוס, הילד הקטן רץ, בואי נה, תחזור. מוציאים אותך בחוץ, אני ולידי זה מחבל, מחבל ערבי. פותח, בודקים לנו בכיסים, פותח את הספרים. אני אומר לבן שלי בעברית, כמה כסף לך יש? בגיל 21, מסתם יש לו כסף בכיס. הוא אומר לי 300. אני אומר לו, תשמע, ביני לבינך לבד אין בעיה, לא צריכה להיות בעיה. אתה כבר מבוגר בפני עצמך. פתאום האמריקאי אז אמר לי, כן, כן, תלמד את הבן, בעברית, כן, כן, תלמד את הבן שלך לרמות. שמים לך גם אחד שיודע עברית. אני אומר לו, למה לרמות? אנחנו 5 אנשים, מותר 10,000 לבן אדם. זה, יש פה 5 אנשים, מה אם יבוא עכשיו 20 איש? זה עדיין אותו סכום? יבוא 100 איש, זה אותו סכום? כן, חוק מטומטם. אבל אני אמרתי בלב שלי, טוב, זה לא כסף שלי, זה כסף שאנשים תרמו לתלמוד תורה, לאברכים. אם אשר רוצה לגעת לאברכים את המשכורת החודשית, אני לא מבין את החשבונות שלו, אבל אמרתי לעצמי, קשה לי להאמין שהשם יעשה כזה. היה מלא תורה רציניים, יושבים כל היום, אף אחד אין לו סמארטפון, כולם בני תורה, כולם, איך אומרים, בדלות יושבים ולומדים שנים. תאמינו לי, פתאום אשתי אמרה איזה משהו, ראה אמריקאית כזאת נחמדה, התהפך לו כל ההתנהגות. אומר לי, תשמע, רק בשביל אשתך אני לא אחרים לך את הכסף. תמלא את הניירות, החזיר לנו את הכסף והלאה. מתוך המטוס אני רואה איך מכניסים את המחבל לג'יפ. עם המזוודות שלו, מעצר, הזיקים על הידיים לקחו אותו. אחר כך שאלתי, נו, אם הוא היה לוקח את הכסף, הוא אומר, או, אני צריך לראות משפטים, ולהילחם על זה, ולהוכיח ממי נתן לך את זה. בקיצור, בסוף הם עושים הכל כדי להחרים את זה. אבל זה לא נגזר. אם היה נגזר, לא היה עושה שום דבר. מה שנגזר חייב להיות. רבותיי, לסיכום, יש קטע מאוד מעניין בפרשה. משה נכנס לפאניקה. משה בפאניקה. למה משה נכנס לפאניקה? המצרים מתקרבים, עומדים, המצרים עומדים להגיע ולתפוס אותם. ופתאום מה קורה? בני ישראל מתחילים לפקוד ולצעוק. השטן בא לקדוש ברוך הוא אומר, מה, למה שתעשה להם נס? למה שתפתח את הים? עלה לעובדי עבודה זרה, עלה לעובדי עבודה זרה וכו'. משה צועק לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה תצעק אליי? פלא פלאים. אז למי אני אצעק? לסבתא שלי? לליברמן? למי אני אצעק? לביבי? לרמטכ"ל? לגנץ? למי אני אצעק? אני צועק אליך, יהודי כשר, למי צועק? אתם יודעים, יש משנה במסכת כלים. יש פה איזה מפיות קצת חם פה מאוד. יש פה איזה מפית, אישו. אתם אוהבים פה את התנורים בארץ, כולם בחימומים. אז כולם מצוות. בקיצור, רבותיי, יש משנה במסכת כלים. כל דבר שיש במים כשר, טהור, סליחה, טהור, חוץ מכלב ים. מה זאת אומרת טהור? לא טהור לאכילה, לא כשר לאכילה. טהור, הכוונה שאם תשתמש בגוף שלו, בעצמות, באור, לעשות כלים, אינם מקבלים טומאה. אז המשנה אומרת, אבל אם הרווחת בזה איזה חוט או משהו מהארץ, ממה שגדל בארץ, חוטי פשטן, משהו, לא יודע מה, משהו שכן מקבל טומאה, הרווחת בזה משהו קטן, הכלי, אפילו שהוא מהים, הוא כבר כן מקבל טומאה, אפילו שזה מיעוט. טוב, שואלים, למה כלב ים הוא יוצא דופן מכל מה שבים, כל מה שגדל בים? התשובה, אומרים חז"ל, כיוון שהוא בורח ליבשה.
שמתקיפים, לאן הוא בורח? עולה ליבשה, בורח. עכשיו, אתם יודעים, מים, אין מים אלא תורה, כן? עכשיו בן אדם נמצא בתוך הישיבה, יש מלחמה, סוגר את הגמרא, רץ להילחם. כולם מתפעלים, איזה חרדי, כל הכבוד. הרבו כמותו בישראל. תראה, הנה, הלך לעזה, התנדב. אבל בתורה כתוב, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. יותר מהצלת נפשות. עכשיו יגידו לך, אתה יכול להיות בבית חולים, להתנדב, כל יום תציל 50 איש ממוות. או שתשב 12 שעות, תעמול בגמרא כל היום. מה השם מעדיף? מה בני אדם כמונו, בורים ועמי ארצות? מה אנחנו מבינים? להציל חיים. נכון? שני אנשים יושבים בישיבה, אחד עם הפנים לנהר, השני עם הפנים לישיבה. רואים עכשיו מישהו טובע בנהר. זה שרואה שהוא טובע, מה הוא חייב לעשות? סגור את הספר ולרוץ, לקפוץ למים ולהציל את חייו. אחרי שהוא הציל את חייו הוא מרגיש נפלא. ידע שנענש משמיים. יצא שכרו בהפסדו. פיקוח נפש, 100%. פיקוח נפש חייב היה להציל. פיקוח נפש דוחה שבת, דוחה הכל. אבל אם גלגלו לך לבטל תורה כדי להציל חיים של מישהו, או לקחת איזו אישה בהיריון לבית חולים, 5 שעות לבזבז, במקום 5 שעות של לימוד תורה, תדע שהתורה שלך לא כל כך רצויה בעיני בורא עולם. כי יש לבורא עולם הרבה שלוחים למקום. כבר היה מישהו אחר לוקח. עצם זה שזה יתגלגל לידיך, כשהוא אומר לך, לא, תורה שלך היא לא נקייה מספיק בשבילי. כך, סגור את הספר. למה? ידוע שיש שני סוגי איסורים. איסורים ביוד. איסורים של אבונות ואיסורים של אהבה. איסורים של אבונות, כתוב, אין איסורים בלא אבון. וכל האבונות, כל האיסורים זה מידה כנגד מידה. מה זה איסורים של אהבה? עכשיו בן אדם יש לו כאבי גב מוות. קושי קם מהכיסא, הולך מכופף, וואו, איזה כאבים. איך עכשיו ידע אם הכאבים האלה זה אבון, איזה אבון שהוא עשה והוא נענש עליו, או שהשם רוצה להרבות את שכרו בעולם הבא ומביא לו איסורים של אהבה? מה הקריטריון כדי לדעת? אם האיסורים שעכשיו באו עליו גורמים לו לבטל תורה ומצוות, זה איסורים של אבונות. אם הוא יכול למרות האיסורים ללמוד כרגיל ולקיים מצוות, זה איסורים של אהבה. כאב גב עכשיו, אתה עדיין בא לישיבה, יושב, לומד גמרא כל היום, בסדר, כואב לך אגב. זה יכול להיות שזה איסורים של אהבה, כי זה לא מבטל אותך מתורה. אבל עכשיו פתאום קיבלת טלפון מהבנק, תבוא מהר, קפץ צ'ק, איך קפץ? הפקדתי כסף. תבוא מהר וסוגרים לך את החשבון, מקפיאים לך הכל, תגיע מיד. סוגר את הגמרא, רץ, נוסע, הלך לך שעתיים, זה איסורים של אבונות, לא של אהבה. הקדוש ברוך הוא לא מביא לך איסורים שעל ידיהם תבטל תורה ומצוות. זה נגד רצונו. הוא לא מעוניין בזה. אם כבר מביא לך את האיסורים, מביא לך אותם במציאות שזה לא יגרום לך לרדת רוחנית. זה הכלל. שאם אתה יושב עם הפנים לנער ואתה רואה מישהו טובח, ועכשיו אתה רץ ומציל אותו ובזבזת עכשיו שעה לימוד, כמה זה שעה לימוד? 60,000 מצוות. איזה מצווה הצלת? מצווה אחת. הצלת, עשית מצווה אחת, הפסדת 60,000. יצא שכרך בהפסדך, והיית חייב לעשות את זה. אומרים חז"ל, הכלב בורח ליבשה. מאיפה שהבן אדם בורח בשעת צרה, יודעים מי הוא. יש לך עכשיו צרה בחיים, לאן אתה בורח? אם אתה בורח לסמים, לכדורי הרגעה, ללעשן גרס, אני יודע מה, לרוץ בפארק, להוציא עצבים, לאיזה חוק קראטה, להרביץ לאיזה חתיכת סמרטוט כל היום ולצרוח, או לשמוע מוזיקה של איזה גוי או גויה, אז אתה תמה. בזמן צרה ברחת לדברים של עבירות.
אבל אם אתה אדם ירא שמיים ויש לך עכשיו צרה ואתה רץ לתורה, לתהילים, לתפילה, לאיזה צדיק גדול, לשמוע בעצתו, אז אתה בורח למקום חיובי. אז מאיפה שאתה בורח בשעת צרה, זה מעיד עליך למפרע איזה בן אדם אתה. הכלב ים הזה, הוא נמצא בתוך המים. בזמן צרה לאן הוא בורח? ליבשה, בורח מהישיבה. מה אתה בורח מהישיבה? אתה כבר בתוך המים, אין מים אל התורה. מה אתה עכשיו בורח ליבשה? זה מה שאמרו הדגים לשואל, במשל עם רבי עקיבא. רצונכם, הדייגים זורקים רשתות לים, והדגים בלחץ מתמרנים. פתאום בא להם השועל הערמומי על שפת הנהר, אולי תבואו, תגורו אותי, אני אשמור עליכם פה. אומרים לו, אתה שאומרים עליך שאתה ערמומי וחכם, אינך אלא טיפש. מה במקום שאנחנו מתמצאים ויודעים לשחות ולתמרן, אנחנו רועדים. מעלה ליבשה ודאי נמות. מי אמר את זה? רבי עקיבא אמר את המשל הזה למי? למי? פפוס. פפוס. בא פפוס, אומר רבי עקיבא, תגיד, אתה לא פוחד ללמד תורה? לא שמעת ראש הממשלה ממפלגת שינוי, שונא תורה? למה אתה מתגרה בהם? תלמד בשקט. מה אתה עכשיו רוצה ללמד ולהתפלל ביום כיפור במרכז תל אביב ברחוב? להתגרות בשונאי השם. אתה לא רואה שהם מכניס להם עוד יותר שנאה? יש דתיים שככה מדברים. גם פפוס היה דתי. פפוס, הוא היה דתי. אז רבי עקיבא אמר לו, הרומאים הרי גזרו שאסור ללמד תורה. אז רבי עקיבא נתן לו את המשל הזה על הדגים. אנחנו עכשיו מלמדים תורה ולומדים תורה וחיינו בסכנה. אתה מציע שגם את מה שמציל אותנו, הדבר היחיד שיכול להציל את חיינו, נפסיק גם אותו? זה כמו אדם שנותן צדקות ויורדת לו הפרנסה. מה הדבר הראשון שהוא עושה? מתקשר לישיבה, כבוד הרב, מחילה, אני צריך לבטל את הוראת קבע. מה הוראת קבע שלך? 52 שח. זה אתה צריך לבטל? כן, מצב דחוק, אני עושה קיצוצים. היי, תבטל אחד מהשתי טלוויזיות שלך, תקנה פחות נעליים, במקום כל שבוע תקנה כל שבועיים. תבטל את כל הטיולים המטופשים שלך, תבטל כל מיני דברים שאתה סתם קונה ובסוף לא משתמש. לא, דבר ראשון, נקצץ בצדקות. אז נותנים משל יפה, אחד יש לו עגלה מלאה במשקל, מזוודות, דברים, עם סוס, והוא הולך עכשיו ביער ויש בוץ. הגלגלים נתקעו בבוץ, נותן לסוס מכות, הוא לא מצליח להוציא את העגלה מהבוץ. חושב הבן אדם, טוב אני צריך להקל על המשקל, שהסוס יוכל להוריד את העגלה. יש לי פה ארבעה גלגלים מעץ גדולים, כל אחד מהם שוקל 100 קילו. אני אפרק את ארבעת הגלגלים, אז העגלה תשקול פחות 400 קילו. ככה הסוס בשנייה ימשוך את העגלה מהבוץ. הגלגלים זה הצדקה, אם לא הבנתם. דבר, מה אומרים חז"ל? אתה רואה שפרנסת חוקה? תכפיל את הצדקה. ריבונו של עולם, לך כל הכסף בעולם. עכשיו אתה גזר את הגזירה, אני מראה לך שאני בוטח בך, אין לי פחד. אני לא ארעב. הנה, אני מכפיל את הצדקה. אבל צריך ביטחון רציני, לא צחוק. צריך ביטחון. המלך חזקיהו אמר, ריבונו של עולם, אני לא יודע להילחם. אני לא הייתי בטירונות, אין לי חיל אוויר, אין לי את סליפי ג'ו הישנון שישלח לי טילים. אין לי מוסד, אין לי שבק, אין לי כל מיני סיירת מטכ"ל, אין לי. אנחנו יודעים ללמוד תורה, כולם ישבו פה ולמדו תורה בזמני. כולם פה עמלי תורה, להילחם אך לא יודעים. אני הולך לישון, אני משאיר לך את המלחמה, לנהל אותה. הלך לישון, זה על הפסוק שקראנו השבת. השם יילחם לכם ואתם תחרישון.
שאלה היא, למה דוד המלך לא עשה את זה? הרי יש מחלוקת בגמרא מי יותר גדול, חזקיהו או דוד. יש גם לכאן וגם לכאן. בזמן חזקיהו כל ילד בן שש ידע את כל תומה ותארה, ידע את כל הדינים של התורה. בזמן דוד המלך כתוב שלפעמים הם מפסידים במלחמות. לא היה ביניהם אחדות, החיילים. אפילו שדוד הם היו צדיקים, אבל לא היה ביניהם אחדות, היו מפסידים. אחאב, כולם היו רשעים, עובדי עבודה זרה, אבל אחוות השמאלנים נותנת להם כוח. כולם למען המטרה, ביבי, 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 חרדים, ביבי, כולם מונעים מאותה שנאה. היא מאחדת אותם. תראו, כל הערבים בעולם שונאים זה את זה. שונאים אחד את השני שנאת מוות. שיעים, סונים, כל מיני קבוצות בתוך סוריה, בתוך טורקיה, קורדים, בתוך עיראק. כמה כנופיות יש ביניהם. תשמעו את מרדכי קדר, הוא מסביר קצת על העולם שלהם. רק שומעים ישראל, כולם מתאחדים למען המטרה. היה מוכן עם השונא הכי גדול שלי, שאתמול רק שמתי לו פצצה בבית. העיקר לשחוט יהודים. רגע, אז מה? היהודים מאחדים בין כל הערבים הנאצים בעולם. אז מה יותר חשוב, ללמוד תורה או לשמור על אחדות? אז שואלים בגמרא, אחיו בזמנו, הם מנצחים את כל המלחמות. כי היה ביניהם אחדות. דוד, שכולם היו צדיקים וכולי, אבל לא כל כך היה אחדות, היו לפעמים מפסידים. אבל אני שאל, לפני שאני עונה לך, אני שאלתי שאלה, למה אצל דוד שהיה כזה חייל גדול, ותראה את התהילים, תראה איזה אמונה היה לו בהשם, לא היה כזה דבר. למה דוד לא אמר, אני הולך לישון? דוד זה היה 400 שנה לפני חזקיה. זה עוד יותר, אני הולך לישון, אתה תלחם לנו, אני מחריש. למה דוד לא עשה? מה, הוא היה פחות באמונה? כוח של דוד זה מהטבע לראות את השם, לא מדבר מעל הכל. אתה הזכרת לי עכשיו, יש שתי שיטות להתאהב בקדוש ברוך הוא. שתי שיטות. אחד, בדרך הבריאה, לראות במעשה הבריאה, אתה מסתכל על פירות, ירקות, בעלי חיים, עולם, עצים, מבשרי אחרי זה אלוה, אתה מסתכל על הגוף, לב, לבלב, עיניים, מוח, משתגע, איזה בריאה נפלאה. מיד נכנס לך אהבה גדולה לבורא, אתה מתחיל לחשוב, תראה, הוא היה עושה את כל העולם אפור. זהו, כל העולם צבע אחד, איזה ייאוש, כל הזמן אותו צבע בפרצוף. או כל האוכל טעם של מים, אין טעם, לא מתוק, לא מלוח, לא חריף, אין כלום. הכל סתם, בלי טעם, כמו לאכול פלסטיק. לפחות אף אחד לא היה שמן, זה דבר אחד בטוח. לא היה סוכר, לא היה מחלות לב, לחץ דם, בעיות בברכיים, בעיות ברגליים. לא היה את כל התאוות מביאות לצרות. אבל לא צריך לספר לכם איזה עולם משעמם היה, כן? אז הקדוש ברוך הוא ברחמה ובטובו הנעים לנו כזה עולם. למשל, עכשיו אדם עם אשתו. מי אמר שהקדוש ברוך הוא היה חייב לעשות שיהיה בזה עונג? תאר לך שזה היה כמו אצל האסכמואים. אחד רוצה עכשיו לנשק את אשתו, איך הם מתנשקים? אף עם אף. מה יש בזה? עושה לה ככה עם אף. זה המנהג שלהם. אף עם אף. זה כמו שעכשיו אדם יעשה עם האף ככה על השולחן. מה, איזה הנאה יש לו בזה? ומי אמר שהקדוש ברוך הוא היה חייב שיהיה בזה עונג? היה עושה את זה משעמם. רוצים להביא ילד לעולם, טוב, תני לי יד, תלחצי שלוש פעמים, יאללה, את בהיריון, מזל טוב. מי שבנך רוצה שיצא עובר בריא ושלם וכו'. למה הקדוש ברוך הוא עשה שיהיה בזה תענוג? מי יודע למה? להמשיך את הילדה, היו מחזיקים אותו. ודאי, לא היה נולד אחד בעולם. מי רוצה את הכאב ראש הזה עכשיו, 18 שנה גדל יד, בסוף נותן לך סתירות. שלמה, איפה המפתחות של האוטו? מה, הוא קורא לך שלמה? דבר איתו, עשה טובה. מה, אתה מפחד מהבן שלך? הוא בעייתי.
פני הדור כפני הכלב. הדברים שאני ראיתי, לא תאמין, אם אני אכתוב ספר על כל מה שראיתי עד היום, זה יהיה מפה עד תל אביב, האורך שלו. דברים מזעזעים, מזעזעים. בקיצור, פעם אחת חז"ל עשו, ביטלו את התאווה לעריות. כתוב שאפילו התרנגולים, החיות, אף אחד לא יתאבר. אמרו שזה יביא סוף לעולם. רוב הילדים נולדים לעולם מתאוות החומר. שאדם מתאווה עכשיו לתשמיש, ומזה על הדרך נהיה לו ילד. אם זה לא היה בזה את זה, יכול להיות שהעולם היה אולי 200 אלף איש. זה גם כן סכנה לאנושות. בכל אופן, רבותיי, אני התחלתי להסביר שבזמן התורה שאלתם איך, למה השם היום לא עושה ניסים, כמו שעשה אז. מאז כבר עברו אלפי שנה מהניסים של יציאת מצרים. התשובה לכך היא, כל נס יש לו תג מחיר. תג מחיר. אתן לכם דוגמה. אתה נכנס למסעדה בשרית בניו יורק. ידוע שבניו יורק יש את הסטייקים הכי טובים בעולם. מביאים בשרים משובחים. יש כל מיני שמות. אני עד היום לא למדתי את כל השמות. אחד עם עצם, אחד ככה, אחד ככה. כל מיני שמות. נגיד מתחיל מ-50 דולר לסטייק, יכול להגיע ל-300 דולר לסטייק. כל סטייק, לפי הטיב שלו והגודל, יש לו תג מחיר. ככל שהתג מחיר יותר גבוה, זה מצדיק כביכול את העונג באכילה של הבשר, כן? גם לניסים יש תג מחיר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו ניסים במצרים. כמה עלו לנו הניסים? עשרות אלפי מתים. עשרות אלפים מהעם שלנו מתו בשביל הניסים האלה, זה לא בא בחינם. שילמנו על זה ביוקר. אתן לכם דוגמה. אתן לכם דוגמה. עכשיו אדם רואה ניסים גלויים, ואחרי זה הולך עושה עבירה. חומרת העבירה היא פי אלף מאשר כשאין ניסים. כשיש הסתר פנים, יש לו מה לענות. מה אתה רוצה, ריבונו של עולם, אני עובד בתל אביב, כל העם רואה רשעים, לא הולך לי בכלום, אני רואה צדיקים סובלים, רשעים חוגגים, נשברתי. יש טענה לפחות. אבל אם הכל זורם לו, הכל ככה על מגש וזה, והשם מציל אותו מפה ומשם, נס אחרי נס, והולך עושה את אותה עבירה, העונש עליה הרבה הרבה יותר חמור. מה הראיה? תסתכלו, כל טעות שבני ישראל עשו במדבר, 24 אלף הרוגים, 14,700 הרוגים, 3,000 הרוגים, פילגש בגבעה, 50,000 הרוגים. מה עדיף? ניסים ועל כל טעות אחת, בום. אם היום היה ניסים כמו במצרים, באוקטובר 7 היו מיליון מתים. אחרי מה שקרה בשנה שעברה פה בארץ, עם המלחמת אחים שהייתה פה. בסופו של דבר זה נגמר ב-1400, 1500, בגלל שאין ניסים גלויים כמו אז. ניסים גלויים? השטן מקטרר, מה זה? איזה כוח נשאר לי? כל מי שצדיק מיליונר, כל מי שצדיק בריא, כל מי שצדיק הכל זורם לו, כל מי שרשע סובל, גמור. מי ירצה להיות רשע? איזה כוח השארתם לי? אין לי חיילים. אפילו הבוגד עם השקל על הראש כבר עבר לצד של הצדיקים. מה השארתם לי? אז עכשיו אנחנו מבלבל. רואה את הרשעים הכי גדולים, אקזיט בהייטק. רואה רמטכ"ל של הצבא, לא יודע לקרוא מילה אחת. לא יודע לקרוא. כל הביטחון של היהודים בעם ישראל, בידיים של אנאלפבית. מסכן מת לו בן עכשיו. לא עלינו, לא עליכם. גם רחמנות עליו. בא לקרוא עליו קדיש, כל מילה בקדיש שיבש לגמרי, אבל לא טעויות קטנות. לא יודע לקרוא, ויש נקודות גם. מילא היית אומר, זה בלי נקודות, בסדר, אז הוא גמר כיתה ג' אבל הוא לא יודע לקרוא. הוא לא מתרגש. לא, לא יודע לקרוא.
השם, זה לא רק הוא, כולם, אף אחד לא יודע לקרוא. אף חילוני במדינה לא יודע לקרוא. אף מילה, לא יודעים לקרוא, תביא לי אותם דף ראשון ברמב״ם, אני מתערב איתך על כל אחד מהם $1,000. תביא לי דוקטורים, תביא לי שופטי בית משפט, אני עשיתי איתם ניסיונות, אף אחד לא יודע לקרוא. אני מוכן, תעשה את הניסיון, תיקח לך 10 חילונים, תגיד להם בואו, בואו, אני אוכיח לכם שלקרוא אתם לא יודעים. מה קרה לך? אני יש לי תואר שני, מה זה? אני מורה, אני ככה, אני זה, אני איש הייטק, אני ככה, אני מורה להיסטוריה, מה זאת אומרת לא יודע לקרוא? תביא אותו, פתח לו רמב״ם דף ראשון, תן לו לקרוא, תראה כמה טעויות. אני עשיתי את זה, לא יודעים לקרוא. אין ברמב״ם ניקוד. גם אם ניקוד הם טועים, אתה יודע איך אני יודע? כי כל בית כנסת שאני הולך, כמעט תמיד, מעלים דתיים לקרוא את ההפטרה. לא זוכר שאחד ממאה ידע לקרוא. דבר כלל דתיים, אנשים ששלוש שנים לומדים, ארבע שנים לומדים, לומדים דף יומי, לא יודעים לקרוא. עכשיו, השבת הייתי במקום מסוים, עורך דין עלה לקרוא את ההפטרה מעל 50 טעויות אותה. 50 טעויות, תיקנתי אותו בדף אחד. עורך דין, הוא בא מספר לי שהוא חבר של העורך דין שלי, שהוא מכיר אותו טוב וכו'. אומר, גם אני עורך דין. עורך דין דתי! דווקא נתן דבר תורה בסעודה שלישית, משהו יפה דיבר. והוא לא יודע לקרוא. אז אם הוא לא יודע לקרוא, אז העורכי דין החילונים יודעים לקרוא. עזוב, אני מקבל מעורכי דין פה בארץ מכתבים, אני רואה לכם איזה איות יש להם, כמה שגיאות כתיב. קיצור, הדור הזה ירד לשפל התחתית. בדור שלי זה לא היה ככה, אנחנו גדלנו חילונים. אבל אני כל יום הייתי גומר ספר. היה לנו ספרייה, לא היה מחשבים, לא היה טלפונים, לא היה כלום. לא היה, המציאו אתרי, משחקי וידאו, זה היה התחלה של זה. לא היה במה לבזבז את הזמן, היה או ים, או כדורגל, או ספרים. טלוויזיה היה ערוץ אחד שחור לבן. פעם בשבוע, סדרה של שבוע, ועוד משחק כדורסל, זה מה שהיה. מה היינו עושים? הולך לספרייה, לוקח חסמבה, מתחיל לקרוא את הספר, עד אחד בלילה גמרת את כל הספר. למחרת מחזיר, לוקח ספר קופיקו. קורא קופיקו, מחזיר, לוקח ספר דני דין. גומר דני דין, לוקח ספר צ'יפופו. כל יום היינו קוראים ספר, בגלל זה למדנו לדבר בלי טעויות. יודעים להיית, אני יכול לכתוב לך עכשיו ספר שלם, לא תהיה בו טעות כתיב אחת אפילו. למה? קראנו ספרים בילדותנו, הם לא קוראים כלום, כל היום ממוחשב, הכל זה, שום דבר. פעם היינו זוכרים מספרי טלפון, הייתי יכול להגיד לך את המספרי טלפון של כל מי שאני מכיר בעל פה. אני היום את המספר של אשתי לא זוכר. הכל לך בתוך הטלפון. דבר שהמוח מפסיק להתאמן בו, מתנוון. הרב עובדיה והרב חיים קניאסי ידוע שהיה להם את הזיכרון המופלא ביותר בדור לתורה. אבל אם היית אומר לרב עובדיה מספר טלפון 100 פעמים, הוא לא היה זוכר. למה? כי זה לא עניין אותו. מה שעניין אותו הוא זכר הכל. אפילו שהוא היה בא לדבר כל יום חמישי בישיבה של הרב אלבז, אור החיים, אף פעם הוא לא ידע איך נכנסים מהחנייה לישיבה. תמיד היה טועה. לכבוד הרב, מפה. למה? כי הוא לא השגיח בזה. הראש שלו היה במשהו אחר בזמן שהוליכו אותו. הוא לא שם לב. גם אני היום, כשיש את ה-Waze, GPS, אם פעם אחת הטלפון נחבר שהוא לא עובד, מקום שנסעתי אליו 100 פעמים, אני לא יודע לנסוע לשם לבד. כי אני אף פעם לא שם לב לדרך. בזמן הזה אני שומע דברי תורה, זה, טלפונים, אנשים, עובדים בזמן הנהיגה. לא שמים לב לכביש, הוא אומר לך מה לעשות. אבל פעם שלא היה את זה, פעם, פעמיים היית נוסע, היית זוכר דרך של 3 שעות, ימין, שמאל, את כל הדרך היית זוכר. למה? כי לא היה לך ברירה. זה המציאות של העולם. רק נסכם רבותיי, תזכרו מה אני אמרתי. הקדוש ברוך הוא היה חייב לקחת אותנו דרך הים, והקדוש ברוך הוא, יש לו בשמיים 2 כפתורים, כפתור אחד, נגיד ירוק, כפתור אחד אדום. מה מהות הכפתורים האלה? ובזה נסיים.
שהקדוש ברוך הוא רוצה שנמצא חן בעיני הגויים, הוא לוחץ על הכפתור הירוק, והגויים מיד ברגע מתאהבים בנו. שהוא רוצה שהגויים ישנאו אותנו, לוחץ על הכפתור האדום, פתאום תוך שבוע תקריות, טלוויזיות, אינטרנט, מהומות, הפגנות, עליהם, מתפשטים כל מיני דברי שטנה בכל העולם, וכולם שונאים אותנו. איפה זה כתוב, מי יודע? מי יודע איפה זה כתוב? בזמן שבני ישראל פשטו בכל מצרים, הקדוש ברוך הוא לחץ על הכפתור האדום, והמצרים ברגע אחד נכנס להם שנאה ליהודים. איי, אבל הם ידעו שבזכותם הם חיים. מה, כבר שכחו את יוסף? שכחו את יעקב? יעקב נגיע למצרים, הפסיק הרעב אחרי שנתיים. ויוסף עשה אותם מיליארדרים, את כולם בזכותו. איך הם שכחו? כולם פתאום שונאים אותם, אבל מתחכמה להם, מכניסים אותם למחלות עבודה, מתעללים בהם, כי ככה השם רצה. פתאום, ביזת הים וביזת מצרים, הקדוש ברוך הוא עשה שהם ימצאו חן בעיניהם. מה זה פה, יו-יו? לפני שבוע זה נאצי עמלקי רוצה לרצוח כל יהודי. חמאסניק. חמאסניק. פתאום, בוא, איציק. יש לי שם כלי כסף, יש לי שטיח פרסי. אשתך תאהב את זה? תראה איזה חליפה קניתי בפריז. תן לה, תן לה שתלבש. מה הולך פה? פתאום הם נחמדים, בואו, קחו, קחו. מה? כתוב פסוק מפורש. השם עשה שהם ימצאו חן בעיני המצרים. ולפני כמה חודשים השם עשה שהם לא ימצאו חן בעיני המצרים. לחיצת כפתור. לחיצת כפתור. אבל צריכים להסביר את זה בדרך הטבע. כשהשם עשה שישנאו אותנו, זה בגלל שהתפרסנו בכל מצרים והתחלנו לקנות נדלן וכו', הכניס להם לחץ. בא איזה אחד, אומר, רבותיי, עוד מעט תהיה מלחמה, הם השתלטו לנו על הארץ, הדליק את כולם, תוך שבוע כולם שונאים. איך קרה שכולם נהיו אוהבים? זה לא כתוב. איך פתאום השם עשה? זה שהשם עשה את זה, זה ברור. אבל איך השם עשה את זה? השם לכל דבר יש לו שליחים. איך השם הפך את הנאצים לאוהבי ישראל תוך יומיים? התשובה במכת חושך. במכת חושך. מה במכת חושך? השלושה ימים ראשונים המצרים עוד יכלו לזוז. לא רואים כלום, אבל יכלו לזוז. אחרי זה קפאו. לא יכולים לקום אפילו. אתה יודע מה פירוש שלושה ימים? אתה לא יכול לקום מהכיסא? אתה יודע איזה סירחון יש בכל בית? כולם עושים צרכים במכנסיים, מכילה מכבודכם. הוא לא יכול ללכת לשירותים, הוא תקוע עכשיו, הוא לא יכול. מתאפק, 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 נגמר. המצרים עכשיו במצבם נוראים, מתבוששים בצרכים שלהם, לא יכולים לזוז, חושך נוראי, והיהודים חופשיים, מסתובבים. היהודי עובר עכשיו מבית לבית, רואה כל המצרים קפואים, יעלומים, בגדים, זהב, הזדמנות לשחוט את הנאצי הזה, לתת לו על מה שהרג לנו ילדים, ביזה אותנו, הרביץ לנו במחנות עבודה, עינה אותנו 80 ומשהו שנים במחנות עבודה. עכשיו זה הזמן לשחוט את כולם. לא הרגו מצרי אחד. הוא הולך לידו, אחמד, מה קרה? וואלה, אני לא יכול לזוז, איציק. תעשה תורה, דבר עם האלוהים שלך. דבר עם האלוהים שלי, אה? צריך עכשיו לעלות אותך באש, הזדמנות. שכחת, חרקת לי שתי ילדים לפני שנה, אה? וואלה, בחיית אללה, זה לא אני. אלופי השקרים. אבל הם פתאום ראו שאלה שהם עינו אותם ושנו אותם, יכלו לשחוט את כולם ולא נגעו בהם. השתגעו. אמרו, איך עינינו כזה עם? השם עשה את כל זה רק בשביל זה. ברגע אחד התהפכו כולם. פתאום, קחו! אם ככה, מה קרה אחרי שיצאו הערב רב? ראו שאחרי שבוע הם לא חוזרים. מה עשינו? שחררנו אותם מעובדנו. מיד פרעה 600 רכב, רצים אחריהם.
טובים בים, כל ביזת הים, כתוב שזה היה יותר מביזת מצרים אפילו. היה להם על הסוסים, אבני חן. מה קרה מביזת מצרים? מה קרה עם כל הכסף? הכל הלך לעזאזל. שמו את הכל על עגל הזהב. הכל הלך, לא היה בו ברכה. כל הכסף שהשאילו מהם ולא החזירו, ירד לטמיון. תראו מה זה, מידת היושר של הקדוש ברוך הוא. וכל מה שלקחו בביזת הים, הלך למשכן. בנו בזה בית להשם. למה? מה שלקחו ואמרו שיחזירו ולא החזירו, לא היה בו ברכה. הלך על עבודה זרה. ובסוף תחנו את זה, יחילו אותם והם מתו מזה. זה עוד היה המוות שלהם בסוף. ועד היום סובלים מהדבר הזה. העגל הזהב הזה. ומה שלקחו הפקר, הפקר בים, המצרים מתו, זה עכשיו מותר, הפקר. מצאת יעלום ברחוב. נגמר, זה שלך, 100% לג'יפ. לקחת את היעלומים ואת מה שהיה מהסוסים, זה באמת שלך. אם ככה, תרשו לי לשאול אתכם קושייה אחרונה להיום, שמשה עלה להר סיני, ירד, ראה את עגל הזהב, עלה למחרת, בסוף, אחרי 120 יום, ירד ביום כיפור עם הלוחות השניים, וכתוב, האם ממחרת היום, וישב משה, זה שבת הבא, שבת הקרובה, תראו, והיא ממחרת היום, וישב משה לשפוט את העם. יושבים, עכשיו עומדים לו אלפים, רק ירד, שלום, כבוד הרב, איפה היית? הרקת אותנו. 20 יום התגעגענו אליך, מה אתם רוצים? דין תורה. מה דין תורה? כולם מיליונרים, כולם מלאים באבני חן. גם אין מה לעשות בזה במדבר, אין איזה גלידריה, פיצריה, פלאפל, שוארמה, חנות תכשיטים, טיסות ליוון, מה יש? ועוד כתוב שסמלתך לא בלתה מעליך 40 שנה. זאת אומרת גם לא צריכים לקנות בגדים. נעליים יש בחינם, בגדים בחינם. מן יורד מהשמיים, אתה עוצם עיניים, מדמיין סושי, זה סושי. מדמיין פיצה, זה פיצה. אז אין עלויות לבגדים, אין נעליים, אין תלמודי תורה, אין מורה פרטי, אין טיסות, אין חשמל, אין אינסטלטור, אין. אין מיסים, אין מעם, אין על מה לבזבז דולר. אז עכשיו מי בא לבית דין? כבוד הרב, גנבו לי, אכלו לי, שתו לי. מי אכל לך? מי שתה לך? כולם פה מיליונרים ואין מה לעשות בכסף. אז מה עכשיו? ויושב משה לשפוט את העם. כבוד. ועוד, פתאום מופיע האפיפיור. מי זה האפיפיור? יתרו. המאסטר של העבודה זרה הופיע. שלום אדון מוישה. מה? מה עובר עליך? אתה רוצה לשפוט אלפים של אנשים לבד? נבול תיבול. איך תשפוט אלפים? עד שתגמור שני משפטים יבואו לך עוד 2,000. תמנה שרי אלפים, שרי מאות. כל מטומטם היום בעולם יודע כזה דבר. צריכים שיבוא האפיפיור להגיד למשה רבנו שצריכים עוד שופטים? אתם מבינים מה קורה פה או לא? מה, משה לא ידע שהוא לא הקדוש ברוך הוא, שהוא לא יכול לשפוט אלפים לבד? צריך שיבוא האפיפיור מהוותיקן ויגיד לו? אלא, מה הולך פה? תשמעו טוב, ובזה ממש נסיים להיום. משה דווקא רוצה לשפוט אותם לבד. ברור שיכול למנה את הסכנים ולמנות את הסכנים וכו', אבל ודאי שלא, הוא דווקא הוא צריך לשפוט אותם בלבד, רק הוא. למה? מי בא לתבוע? רק המצרים. הערב רב. מרץ, שינוי, העבודה. העם שלו. בעל השקל על הראש. הם עכשיו כולם באים לתבוע. מי הם? הערב רב. על מה הם באים לתבוע? על כל הכספים שלקחו מהם ממצרים, כולם יש להם הון ורק אנחנו תפרנים. הייתם צריכים להחזיר, נתנו לכם את זה בהשאלה. למה אתם לא מחזירים לנו את מה שהשאלתם? אנחנו כבר חלק מעם ישראל. מילא המצרים, אתם לא חוזרים למצרים, עשקתם אותם. אבל מה אנחנו אשמים? אנחנו התגיירנו, משה גייר אותנו.
תחזיר לי את השמלות, תביא לי את השרשרת, תביא לי את זה, תביא לי את הטבעת. מה פתאום? לך לעזאזל, חצוף. מה זה לך לעזאזל? אני יהודי כמוך. אתה יהודי כמוני, אה? שכחת מה עשיתם לנו 80 שנה, הרגתם לנו ילדים, עבדתם אותנו 18 שעות ביום. שלם לי על כל השנים שעבדתי, נוריד את זה ממה שאתה חייב לי. נהיה בלגן. כולם עשירים, חוץ מהמצרים האלה שיצאו. הם יוצאים מדעתם. רואה את שרה, יוצאת ככה ערב שבת, עם התכשיט של אשתו. זה שייך לקריסטינה. קריסטינה אלנורת, לך, לך עוף מפה. זה לא פייר. אתם גזענים. כתוב בתורה לאהוב את הגרים. 36 פעם. מה זה? אתם לא מכבדים את הגרים. חכו שמשה יבוא, הגננת תגיע, אנחנו נלשין עליכם. עכשיו שמשה מגיע, רואה באים כל המצרים, תשמע, הם לא מחזירים לנו את מה שלקחו. איפה הצדק? אתם אמרתם שאתם תחזירו. מי יכול לשפוט אותם? משה, כי הוא היחיד שלא לקח. כולם לקחו. היחיד שהיה עסוק לחפש את ארונו של יוסף, זה היה משה. זה מה שחזל אומרים, חכם לב, יקח מצוות. משה רץ לחפש, הרי יוסף השביע אותם, שלא ישאירו אותו שם בארץ אטומה. אל תשאירו אותי בסן פרנסיסקו, תביאו אותי לירושלים. שמו אותו בשכם, יוסף, קבר שכם. בקיצור, משה מחפש את יוסף, והם כולם אוספים כסף וזהב. איך משה ימנה יהודים לשפוט בקשם הנתבעים? לשלח. לכן הוא אמר, אני לא צריך לשפוט 20,000 קייסים, אני לא צריך. מה שיהיה הפסק לראשון, זה הפסק של כולם, אין מה לעיין. יודעים, זה או שמגיע להם חזרה הכסף או לא. זה אותו דין לכולם, אכן אני יכול לעשות את זה לבד. אבל יתרו לא יודע במה מדובר, הוא מופיע, רואה עומדים 20,000 בתור עצבנים, מה הולך פה איזה תור? אז הוא אומר לו, מה, נבול תיבול וכו'. בסוף כתוב שיתרו אמר למשה, מי שהוא קייס גדול על הרבה כסף, אתה תשפוט. משהו על כסף קטן, תן לאחרים שישפטו. ומה משה עשה? משה לא קיבל את דעתו, הוא עשה משהו שונה. כתוב, את מה שקשה, משה לקח. ומה שקל נתן לשופטים האחרים. מה ההבדל בין גדול וקטן לקשה ולא קשה? קשה מבחינה הלכתית, אפילו שזה על 100 דולר. אבל זה קייס מסובך. מגיע לו או לא מגיע לו? זה בעיה פה, המציאים חברו עליו הראיה, יש ראיה, העד נאמן, לא נאמן, יש פה הרבה קושיות בסוגיה. אבל זה על 100 דולר, יאללה 100 דולר, מה אתה שורף יומיים על זה? דין פרוטה כדין 100. אצלנו זה לא משנה, הם חפשים את האמת. זה אצל הגויים, הכל הולך בגודל התביעה. אם עכשיו תובעים 100 מיליון דולר, למי נותנים את זה? לשופט של 30 שנה, ידוע, מפורסם, יושב במנהטן 30 שנה, ג'אג' ג'ונסון, יש תביעה גדולה, מייקרוסופט נגד אפל. אוקיי, אתה השופט. מה התביעה? כלום. שאלה אחת, אנחנו העתקנו ממכם, כן או לא, עם רשות, בלי רשות, זהו, לא צריך עדים, לא צריך כלום, פותחים את המחשב ורואים. אבל זה 100 מיליון דולר, צריך שופט רציני. אבל משה, אצלנו זה לא מעניין כמה הסכום, מעניין אם הקייס קשה או לא קשה. אם זה קייס מסובך, צריכים לתת דיין ותיק, מביאים אחד כמו חכם בן ציון אבא שאול. אם זה קייס קל, לא חשוב, מיליארד דולר, קייס קל. יש שני עדים, ראובן לבא משימון, לא החזיר. שני עדים, יש שטר, לויתה, כן. אתם ראיתם שקיבל? כן. למה לא החזרת? אין לי. טוב, נעכל לך את הנכסים, נגמר הסיפור. מה זה? זה קייס קל, זה שופט של יומיים. זה קייס קל, למרות שהוא גדול, אבל אצל הגויים זה הכל לפי הסכום. אתם יודעים, יש להם באמריקה, זה נקרא בית משפט לתביעות קטנות.
רגע, הכל פה, הכל מעתיקים משם, מה אתה מתפלא? אז עכשיו, שש בערב, אתה הולך לשופט פנסיונר, ככה איזה בן 90, איזה שמאלני, וואט? יואנר, הוא לא משלם לשכר דירה כבר חודשיים. ריפיט? הוא לא שומע, בן 90. הוא היה פעם שופט, בגלל שזה עד 3,000 דולר מוציאים אותם לקבר. בוא נעד, לפני שתמיד, בוא יש לנו עוד כמה תביעות, 2,000 דולר, 3,000 דולר. אפילו זה קייס מסובך, מסובך מאוד. הוא מבולבל, הוא לא זוכר איך קוראים לו השופט. אבל כיוון שזה על 2,000 דולר, לא אכפת להם שלא יהיה צדק. הבנתם? זה ההבדל בינינו לבינינו. אצלנו מעניין האמת. סכום, לא סכום, במילא הכל בידי השם. כל אחד בסוף מקבל מה שמגיע לו. גם מי שמפסיד בדין תורה, נגיד שהיה טעות אצל הדיינים, נגיד. מה שמגיע לו חייב לחזור אליו. אם בדין, בלי בדין. ואם הוא לא הגיע לו והבדין זיכו אותו, לא הגיע לו. רימו, הביאו עדים די שקר. אז חייב שילך ממנו. פתאום מקבל מכתב, רשות המיסים קוראת לך, ג'וני. גמרנו, הלך עליך. אתם מכירים את השיר, הלך עליך, מכירים או לא? הלך עליך, מה מחכה לך ביום הדין? לא מכירים? טוב, שלא תכירו. התשובה היא ככה, המלך חזקיהו הבין שכל המהלך בעולם, כל הצרות וכל המלחמות וכל הבעיות וכל הגזרות שהגויים מטילים עלינו, הכל נובע ממה? מביטול תורה. אין תורה, יש צרות. כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. בזמן הגמרא הרבי אמר, הקיסר ביקש שנכין לו תכשיט יקר מאוד, צריכים מיליון דולר. מי ישלם על התכשיט? רק בלבטים שעובדים. אברכים ובחורי ישיבה פטורים מלהשתתף במס הזה לתכשיט. כעסו הבלבטים, מה זה פה אפליה? חרדים לא משלמים ואנחנו עובדים ונשלם? כמו היום, אותו דבר. אמר להם, אתם הבאתם עלינו את הצרה, אתם תשלמו. למה אנחנו הבאנו? כי אתם לא לומדים תורה. בגלל הביטול תורה שלכם, באים עלינו גזרות. אנחנו לא מסכימים לפסק, כבוד הרב. אנחנו נקום ונעזוב את העיר. אמר להם, בבקשה, be my guest, קומו ועופו. תארזו את הדברים שלכם ותצאו מהעיר. מי ישלם פה מיסים? מי ישלם ארנונה? מי ישלם על השמירה? אם אנחנו נלך לא אין לכם איפה לגבות. מה יעשו כל הבחורי ישיבות? מי יממן את העיר? קומו ולכו. קמו והלכו. ארזו את הכל, שמו על העגלות והסוסים, יצאו מן העיר. לא עברה שעה, הגיע שליח מהקיסר, המלך התחרט, הוא לא רוצה את התכשיט היקר. התבטלה הגזרה. אומר להם, אמרתי לכם, אתם מביאים עלינו את כל הצרות. אם כולם היו יושבים ועמלים לפחות חצי יום בתורה, הרבה הרבה פחות צרות היה לנו. אותו דבר פה. המלך חזקיהו לא היה בזמנו שום ביטול תורה. הוא תקע חרב בבית המדרן, מי שלא ילמד תורה אני מוריד לו את הראש. ידקר בחרב. כתוב ילד בן שש ידע את כל התורה, טומאה, טהרה, ידע לבדוק בדים אפילו. דברים שרבנים גדולים בקושי יודעים. אז מי היה מבטל תורה? דרך אגב, תשאל מה זה, ממתי מותר לעשות כפייה דתית? כל החיים זה כפייה. מה זה השטות הזאת? לא סובל את הצביעות הזאת. כפייה דתית. מה זה חגורת בטיחות? לא כפייה חילונית? מה אכפת לך אם אני עכשיו בתוך האוטו מוגן או לא? זה חיים שלי. מה אתה כופה עליי לשים חגורה? מילא אתה כופה עליי לנסוע לאט, כי אולי אני אסע בפראות ואני יכול להרוג מישהו חף מפשע. זה אני מבין. זה כדי להציל אחרים. אבל בתוך האוטו, מה יקרה לי, זה כבר עניין שלי. אם יש חגורה או לא, זה החיים שלי. אני רוצה לנסוע בלי חגורה. לא. נקנוס אותך, נעצור אותך, נשלול לך את הרישיון. זה לא כפייה. זה כפייה. מוצדקת? כן.
אדם רוצה להתאבד, לא נותנים לו, קופצים, תופסים אותו בכוח, מכת חשמל, מה אתם עושים? תנו לקפוץ, לא תקפוץ. זה מזכיר לי סיפור, רק שזה היה שווה לכם לבוא, ובזה סיימנו. פעם אחת אני יושב בישיבה בשיעור גמרא, בא לי איזה תלמיד, אומר לי באוזן, כבוד הרב, החבר שלי הגיע לבקר אותי מהישיבה, זה חילוני, כופר, שונא דת, אתאיסט. הוא רק בא לראות איך אני נראה, שמש חזרתי בתשובה במונסי. זה עכשיו הזדמנות, דבר איתו, הוא בחיים לא יבוא במגע עם בן אדם, עם רב, עם דתי. דבר איתו, עשה טובה. אמרתי לו, תראה איזה רעש יש פה בישיבה. מה, הוא יוכל לשמוע עכשיו מה מדברים, צועקים פה כולם בגמרא. אומר, נכון, אולי תשב איתו בחוץ באוטו. אמרתי, אנחנו באמצע שיעור. אומר לי, כבוד הרב, זה פיקוח נפש, תאמין לי. אמרתי, וואלה, הוא צודק, זה פיקוח נפש. אמרתי להם, טוב, תחזרו על החומר, אני יוצא איתו לאוטו. אני מגיע עם החילוני הזה לאוטו, לוקח איתי חומש, מתחיל להראות לו פסוקים, מסביר לו שזה ראיה, שזה תורה היא מהשמיים. אני עכשיו רואה בשפת גוף שלו שהוא בלחץ. כאילו, אני מוכיח לו אחד לאחד, הוא בלחץ, אבל הוא משחק אותה קול כזה. זה, כאילו, עזוב, אתה לא משפיע עליי, שלא תחשוב. אחרי שעתיים שאני קולי מים, עכשיו אתם יודעים, שם יש חסידים, הולכים. מה קורה לחסיד בן 16 שעובר, רואה אותו, יושב אחד עם חומש ביד ולידו חילוני ומתווכחים בדברי תורה. מה קורה? הוא עומד ככה, קורא למנדל, קורא ליועילי. פתאום נהיה לנו איזה 30 חסידים מסביב. מה, מה הולך פה? לא נעזור, אל תראה. ככה מתלהבים מהעימות. בקיצור, תשמעו טוב רבותיי, שעתיים הוא נותן לי להזיע. בסוף אני אומר לו, טוב, די, מספיק, עכשיו רק תגיד לי. אני הוכחתי לך עכשיו שהתורה היא מבורא עולם, מזה שבראת העולם, אתה מבין את זה או לא? הוא אומר לי, בטח שלא. אז אני רואה שהוא משקר. אבל צריך עכשיו להכשיל אותו בשקר. אני אומר לו, לא הוכחתי לך, הבאתי לך כאלה ראיות, דגים, כוכבים, חילוש הירח, קודים, יראה לך הרבה דברים. אם עד עכשיו עוד היה איזה סיכוי שהתורה מבורא עולם, עכשיו בוודאי ברור לי שזה לא. נוכל כזה. אמרתי, אני אלמד את הנוכל הזה לקח, שהוא לא ישכח לעולם. אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר, לא שכנעתי אותך. אז אתה אומר שהספר הזה זה לא מבורא עולם. סתם חתיכת נייר. אומר, כן. אמרתי לו, טוב, תחזיק רגע. תחזיק. אני אומר לו, תחזור אחריי שתי משפטים ואתה יכול ללכת. אומר, בבקשה. אני אומר לו, תגיד, יהי רצון, יהי רצון, שכותב הספר הזה, אומר, הוא חוזר אחריי, שכותב הספר הזה, יביא עליי את כל הכללות וכל העונשים שכתובים בספר הזה. תגיד אמן. מסתכל עליי ככה, מה, אתה מקלל אותי? מה פתאום מקלל אותך? אתה אומר שזה חתיכת נייר, לא? תגיד. לא יגיד אמן. אני אומר לו, למה לא? מה פתאום? אתה מקלל אותי? איזה מורב אתה? אני אומר לו, לא, חס וחלילה, אתה אומר שזה כלום, אז מה אתה מפחד? תגיד שכל הכללות שכתובות על הנייר הזה, כל העונשים, כל מה שכתוב, כי אני אבוא אליך, תגיד אמן. לא יגיד אמן. אמרתי לו, למה? אם יבוא אליי איזה מוסלמי, יביא לי את הקוראן, יגיד, בזכות זה שכתב את הקוראן, כל הכללות פה יבוא עליך, אני אצרח אמן 100 פעמים. אני יודע שזה כלום. תגיד אמן, לא יגיד אמן. ככה איזה 6-7 פעמים. תגיד, לא יגיד, תגיד, לא יגיד. פתאום פרץ בבכי. איזה בכי. כמו הגשם שהיה לפני שעתיים. ואללה, הרטיב לי את כל החומש. עד היום הוא גלי. מהדמעות שלו. כמה הוא בכה, כל האגו שלו התפוצץ לו בפנים. אומר לי, עלית עליי. עלית עליי. תראה, אני אחרי רבע שעה מהשפת גוף שלך ראיתי שאתה כבר משוכנע מזמן. מה אתה נותן לי סתם להזיע? האגו. מה, אני יודע שברבע שעה הוכחת לי שכל החיים שלי היה בלוף? זה כל הבלוף שלהם. לכן אני אומר לאנשים, אומרים לי, אבא שלי לא מסכים לראות תורה ומדע. לא מסכים, התחננתי.
אני אומר, אל תדאג, שים את ה-DVD על השולחן ותצא. אל תדבר הרבה, שים את זה שם ותלך. שים את הספר שלי על השולחן ותלך. לך, קח לך שני קלמנטינות ולך לטייל. מה? תחזור אחרי שעתיים, תראה, איך שם יש לך, ישמע אותך שומע בדלת, מהר הוא יחליף צ'אנל. מתוך הסקרנות, הם חייבים לראות מה יש שם. מה הוא משגע אותי לראות את זה? בואו נראה מה יש להם למכור. מתחיל לראות. מה, זה דווקא מעניין. בהרצאה של הרב, שהרב ציפר, שהרב אלישב אמר את זה לאורי זוהר. לאורי זוהר, אורי זוהר, ככה אשתו חזרה בתשובה. הרב אורי זוהר, שהוא הבעל התשובה של הדור, הגדול מכולם, שהוא כבר אחרי שנתיים התייאש. אמר, אין לי אישה, אין לי אוכל כשר, אין לי כלום. מה, אני חי עם אישה כמו זוג של שותפים בדירה. ועוד היא קיבוצניקית, שומר הצעיר, מאנשי מרץ היא הייתה. אז הרב אמר לו, תשאיר את הרמב״ם על השולחן, לך פתוח, ותלך. ואז היא מספרת את שאר הסיפור, שהיא אמרה, מה זה הוא כל היום בספרים זה? מה, בעלי היה שחקן, במאי, חוף הים, מסתובב בלי חולצה, מרביץ, נפס, מה עכשיו פתאום נהיה לנו למדן? והיא, יש את אוניברסיטה, תוארים, פתחה רמב״ם, מתחילה לקרוא דף ראשון, רואה שחצי משם היא לא מבינה. נסה להבין, נסה להבין, אבל הראש אטום. אמרה, אם אני לא מצליחה עם כל התוארים שלי להבין פה כלום, כנראה שבאמת יש שם משהו. וככה היא התחילה להתעניין, מתוך הסקרנות. אז זה כבר שלא היה שם, אין אגו, אין גאווה, אתה לבד, אתה מתחיל לקרוא, אתה נתפס. אם אתה תשב לידו בזמן, הוא דווקא יגיד, לא, שטויות, עזוב, תוציא את זה. זה הכל עניין של כבוד, אבל תשאיר אותו לבד, ותלך, מתוך הסקרנות הוא ישים. ואם הוא לא ישים, מי אמר שלכל דבר יש פתרון? מנסים. יש שאלות לפני שמסיימים, או רק דבר אחד, הודעה אחת, אני רוצה להודיע. כל מי שלא לומד קבוע כל יום תורה, עשינו בשבילכם קו מיוחד, אתה מתקשר כוכבית 8640, מיד שולחים לך לוואטסאפ קישור, שם אתה יכול להירשם וחברותה ילמד איתך כמה שאתה רוצה, כל יום, פעמיים בשבוע, כמה שתרצה ילמדו איתך. ילמדו איתך כמה שתרצה, וזה כמובן בחינם, ותוכל גם להביא חברים אחרים, תזכרו, כוכבית 8640. עכשיו תשלחו, אם אתה רואה שתפוס או משהו כזה, אז אחרי 5 דקות עוד פעם תנסה. כוכבית 8640. השיעור הזה מוקדש לכל התורמים, בפרט לשמירה על כל עם ישראל, כל החיילים שיחזרו בריאים ושלמים לביתם, לעילוי נשמת שריה בת סלמחת, עזת פרידה בת מרים, דוד מנדו בן מזל מטילדה לרפואה שלמה, ליאל בן שולמית וקרין בן אוסנת לזיווג ארגון במהרה, שמחה בת ג'וליאט לזרע של קיימה במהרה, כל הברכות והישועות למשפחת אלבז יוסף חיים בן רונית, וכן להצלחת כל התורמים המסייעים לפעילות שחפצים בעילוי שם, תהיה מזכורתם שלמה מאת השם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות.